טוב, בעזר השם יתברך, שלום לכולם, ברכת ערב טוב, ברכת תחילת שבוע טוב ומבורך, וחודש טוב ומבורך. אמן. היום נעסוק בזוהר הקדוש עם ביאור מתוק מדבש, מתוך קונטרס ושמו דור הניצחון. שיעור שכולו דברי תורה, מתחילתו ועד סופו, מלבד מילת פתיחה, אבל כולו דברי תורה, עניינים העומדים על הפרק, הנצרכים והמוכרחים לכל אדם ואדם מאיתנו, השקפה נכונה, יישוב הדעת עם כל הניסיונות ועם כל האירועים שעם ישראל עוברים כרגע בכלל, ומצב היהדות החרדית בפרט. איפה אנחנו עומדים ומה אנחנו עושים? היכן הישועה, מהיכן תבוא הגאולה? מתי תיפסק הרעה ומתי תבוא הטובה? במה זה תלוי? לכאן או לכאן? יש הרבה בלבול הדעת, הרבה טעויות, ויש אנשים שמחפשים את עצמם בדרכים מדרכים שונים. מהי דעתה של תורה? וכיצד הסבירו לנו והורו לנו חז"ל לנהוג? האם לסגור את הספר? האם ללכת לכיתת כוננות? האם להוציא רישיון לנשק? האם לברוח לממד? מה צריך לעשות בדיוק? האם לגייס חרדים או לא לגייס? האם צריך לצאת מהארץ, או שאולי החילונים שיצאו מהארץ או הארץ תקיע אותם? איפה בדיוק עומדים? על מה מדובר? זה השיעור שלנו. לתורתנו הקדושה יש מספיק מה לומר בכל תחום, בכל עניין, וכפי שאמרתי, השיעור כולו דברי תורה, מאמרי הזוהר הקדוש עם ביאור מתוק מדבש, מתוך הקונטרה שלפנינו, דור הניצחון. יעזור השם יתברך ויתפתחו עיניים סומות באורה ואמיתה של תורתנו הקדושה. וכל התועים ישובו בתשובה שלמה בקרוב וברחמים, אמן. כתוב שאסתר המלכה הייתה שולחת שידה במקומה. היא לא הלכה לחתו עם אחשוורוש, למרות שלקחו אותה בתור אישה. וסוד הדבר, כבר רבנו אריזה לסביר, שכל אדם ואדם מאיתנו יש לו כפיל מבחינת הטומאה. כלומר, כל יהודי ויהודי מצד הקדושה, יש לו גם עתק הדבק איזה כפיל מצד הטומאה. כפי שהסברנו בשיעורים אחרים. גם כאשר אתה רואה מישהו שפותח את פיו ואומר אמרה, ולא מצד הדת, יש לדתנו הקדושה מצד הקדושה מה לומר. הפתגם שנאמר זה, ואתה רואה סטיקרים ברחובות ועל אוטובוסים ואיפה לא. דור הניצחון. אתם דור הניצחון. כך מפקד פיקוד דרום, האלוף ירון פינקלמן, נתן את פקודת ההתקפה לכוחות היבשה הפועלים בעזה, ומרים את רוח הלוחמים ומבהיר, דור הניצחון, אחי הלוחמים, כולם מביטים בנו, אתם דור הניצחון, כאן קודקוד, נעו למשימותכם, עקו באויב סוף, דור הניצחון. ואנחנו באמת רוצים להתבונן, אני לא חולק עליך, שאנחנו דור הניצחון. השאלה מאיזה פן וזווית תבוא הניצחון. האם בדרך שלך שעד היום אתה מוציא מתים ופצועים? או בדרך שהתורה הקדושה התוויתה לנו, מהו הדרך שבה ישכון אור ודרכה יבוא הניצחון? ומרגע זה והלאה ועד סוף השיעור הכל דברי תורה. אנחנו מוצאים את עצמנו, אחים יקרים, במצב לא פשוט. עם ישראל יוצא ממצרים, הקדוש ברוך הוא מתכנן מהלך, ולא נחם אלוקים דרך ארץ פלישתים, פנינחם העם בראותה מלחמה ושבו מצרים, אתם לא עוברים דרך עזה. אומר הקדוש ברוך הוא, כאשר אתם יוצאים ממצרים, למה? מסוכן שם. מצב בעייתי לעם ישראל, גם אם הם יוצאים ממצרים וראו את עשרת המכות. מקום מסוכן, אתם לא עוברים משם. לא נחם אלוקים דרך ארץ פלישתים. עזה היא בתוך גבולות ארץ ישראל, ואף על פי כן כמעט מעולם לא הצליחו עם ישראל לכבוש אותה. גם שמשון הגיבור
הגיבור המיתולוגי שלחם בפלישתים ומת בידם בתוך עזה. תמות נפשי עם פלישתים, שמשון מת בפנים. גם הוא לא הצליח להוציא את עזה מן הגויים ליהודים. זה לא קרה. החורבן הראשון שחזינו עוד לפני בכלל בבל ורומי, היה החורבן של משכן שילה, שנשרף על ידי העזתים. הם גם חטפו, הראשונים שחטפו את ארון הקודש. העזתים חטפו את הארון לתוך עזה, רחמנא ליצלן, עד שיקטע בהם יד השם והחזירו אותו. אבל עם כל זאת, שהחזירו אותו, עזה מעולם לא הייתה בשליטה יהודית. בהמשך היא נכבשה על ידי דוד המלך, על ידי החשמונאים, אבל גם כשדוד המלך כבש אותה, עדיין נותרו הפלישתים לגור בה. הם לא זזו משם מעולם, לא זכינו שתהיה מיושבת על ידי עם ישראל. גם כשהיו בה קהילות רבות, היו בה קהילות קטנות ולא ריכוזים גדולים. אחד הגדולים בישראל, שהיה רב בעיר עזה, זה הקדוש המקובל גור רבנו האריזל, רבי ישראל נג'רה, בעל הפיוטים הרבים, המשורר הגדול, היה רב בעזה. ושם הוא כתב את השיר שכולנו מכירים, יא ריבון עלם ועלמיה. ובשיר הזה הוא יכניס בית שמה, בתוך השיר. פרוק יתענך מפום הריבתה. תוציא את הצון שלך מפי העריות. והפק יתעמך מגוג עלותה. הוא הבין את המצב, הוא ידע על מה מדובר. המקום מסוכן. זה לא זבינג וגמרנו. מה שגדולי עולם לא הצליחו, שמשון הגיבור, דוד המלך, וגדולים עוד בכל הדורות, לא ברור שאתה באיזה בום תצא משם בגלות. מה גם שזה לא רק שם. זה כבר התפשטות לכל מקום בארץ. אנחנו כאן לא בדרום. אנחנו כמה? 6-10 קילומטר מהצפון פה? מלבנון, כמה זמן מפה? 6 דקות? 11 קילומטר. השם ירחם, השם ישמור את הצפונים, את הדרומים, את כל אחינו בית ישראל בכל מקום שהם. אמן. מה שהולך כאן זה לא קייטנה. ירוטים על ימין ועל שמאל וגם לא מצליחים לירט. השם ירחם. ממש מצבים לא פשוטים בכלל. אפילו ברחוב הראשי פה אין ווייז, אין פה GPS פה בחוץ. הכל מצב סכנה. לא רק שם, גם כאן, דרום, צפון, בכל מקום. עם ישראל מוצא את עצמו במצב נבוך. איך מנצחים באמת? דור הניצחון? נכון, לרגע זה לא ראית ניצחון פה. אנשים נכנסים לתוך כל מיני שאלות וספקות, אפילו הלכתיים. שאלה שהגיעה לרבנים בהלכה. כאשר אדם היה בבית כנסת ולא תקום פעמיים צרה, פתאום הוא שומע את השריקות של הטילים. ואין לו מקום מיגון. האם מותר לו לברוח ולהתחבות בתוך המיגונית היחידית שקיימת, בתוך הכספת של ארון קודש, בתוך הספרי תורה? כי זה המקום הממוגן היחידי שיכול להיות באזור. זה כספת. האם מותר לו להיכנס לתוך הכספת ולשעות שמה, בשעה שהוא שומע את שריקת הטילים? לא פשוט, היו כאלה שרצו להתיר, הרי גם כן היה אחד בעם ישראל, יואש, שיחביאו אותו בתוך מקום מקודש, ועוד. וכתחילה אף אחד לא נכנס לארון קודש. אבל תבינו, תראו לאיזה מצבים הגענו, שאנשים כבר שואלים שאלות, איפה הוא ילך להתחבות? מתחת למה? באיזה מיגונית? אגב, אצלנו במקום שאני גר בירושלים לא יודעים מה זה ממד. אנחנו לא יודעים אפילו מה זה. לא מכירים דברים כאלה. אין לנו גם כן דברים כאלה. זה המציאות. בכל אופן, במקומות שיש, ומילתי כאן כרגע לא אומרת שצריך להיכנס, לא צריך להיכנס. רק אני אומר המציאות שאנחנו חיים, לא שמענו על זה מילדות ואין לנו גם כרגע. ואף אחד גם לא חושב על זה. בכל אופן, במציאות היא, אנשים בורחים לממד, בורח לתוך ארון של ספר תורה, זה עולה לא רק בפחד
כזה, זה עולה גם כן בכיס, כמה מפוטרים יש, כמה זרוקים מהבתים, פינו חלקים גדולים מקריית שמונה ועוד, כמה מפונים מהדרום, לקחו אותם יעני למלונות, במקומות פה ושם, מסכנים האנשים, אין להם חיים, אין להם פרנסה, מטה לחם נשבר, שלא לדבר בכלל על האירועים הקטנטנים פה ושם, אדם שמזמין מונית, כבר שאלה שהגיע לרב פוסק, הזמין מונית, פתאום באמצע הייתה הזעקה, הנהג מונית עצר, אבל המונה ממשיך לדפוק. נגמר הזעקה, נגמר הזה, אומר לו, תיסע? אומר לו, לא, החוק אומר, צריך 10 דקות להירגע. ועכשיו הוא בא לרב פוסק ושואל, תגיד לי, מה אני חייב לשלם לו, תגיד לי פה את 10 דקות שהוא לקח לו, את נחת? הוא אומר לו, חוק זה חוק, מה אתה עושה? בגלל ההזעקה הזאת, שבסוף בכלל לא יודע אם היה או לא היה, אבל זה לא פשוט. כמה אחינו בית ישראל נמצאים בצער ובצוקה ובצרה, לא רק של ליבי ליבי על חלליהם, ליבי ליבי על הרוגיהם, אלא כמה פצועים השם ירחם שישלח רפואה שלמה לכל אחינו בית ישראל בכל מקום שהם. אמן. כמה בתים הרוסים רצים כל הזמן, האבא, הדוד, הילד הזה, הוא, מה יהיה, מה הרופא אומר, איפה הוא יהיה, יש כאלה שלא נותנים לראות אותם, ברוב שהם מעוותים. ירחם השם והמשפחה בין החיים למוות, על כל אחד שנהרג, לא תקום פעמיים צעה, 3-4 פצועים ופצועים קשה. עמנו, אחינו בית ישראל, נמצא במצב לא פשוט. שאלות הלכתיות מגיעות מפה, משם, השם מרחם. גם אחד שכבר כן נכנס, אם בכלל היה לו יותר להיכנס ולהילחם. חיילים שנלחמים, והנה מוטלים לפניהם חבריהם שנפלו חללים לפני האויב, השם ינקום דמם. וכשהם רואים את הגוויות, זה מפחיד, זה מכניס בעלה. כמה מוכי חרדה יש במציאות כאלה, שלא יושנים ימים ולילות אחרי מה שראו בעיניים. ושאלו שאלת רב, האם מותר לפנות הרוג בשבת? כי זה מכניס אותו לפחד, הוא רואה הרוג לפניו. או, הרי מת לא מטלטלים אותו. הרב אלישיב פסק בשעתו, לא מפנים. לא מפנים, אל תטלטל את המת. אבל אלה החיים רואים ונכנסים לפחד, שילכו למקום אחר. לא נוגעים במת בשבת. השם מרחם, זה לא פשוט, יש מקרים קשים יותר. על חייל שהגיע ושאל שאלה, עשה שאלת רב ביום שבת קודש, פתאום הוא מוצא את המפקד שלו הרוג, וחיות אוכלות אותו בשדה. את הגופה. הוא לא חשב פעמיים, הוא חפר באדמה והכניס אותו, והוא בא לשאול שאלת רב, האם היה מותר לו לעשות, והתשובה היא לא. לא פשוט. עיין בספר השם יש מלחמה. לא פשוט. מבית, מבחוץ, מתמודדים עם הרבה הרבה דברים, גם אם לא נפגעת בעצמך, רק מהמראות ומה שלפניך. אתה שומע שצועקים לך, ועיריית המלחמה הייתה דור הניצחון. אני רוצה להבין איזה ניצחון ראית עד עכשיו. חוץ מלהביא יום יום מתים. חוץ מזה שלהביא פצועים. חוץ מזה ששבועים, איזה שבועים? רק מפרסמים כל יום כמה נעלמו, או כמה כבר אין סיכוי, ואחר כך אתה אומר מלחמה פסיכולוגית. כלום! רחמנא ליצלן, איזה דור ניצחון! שמעת פעם, סגולה אפילו שיוציאו מהפה ראשי הערב רב? מישהו אמר, פרק יושב בסתר, בעבר ידעו שכשאדם נמצא בצרה, אומר שיר של פגעים. פרק צדיק א' בספר תהילים יושב בסתר עליון. זה פרק שהגמרא אומרת שמירה מפני המזיקים. כשהכהנים החשמונאים רצו להילחם ביוונים, מובא שאמרו יושב בסתר וינועם 7 פעמים. וכך היו מנצחים במלחמה. וכך הרחיקו את המזיקים. כך עשו המכבים. אפילו גויים ידעו מה זה סגולת יושב בסתר. מובא שרבי יוסף הכהן רוט סיפר שגם הגויים הכירו מה זה הסגולה. מהנדס בריטי שהיה העיד על גדוד אנגלי תחת פיקודו של קולונל ויטלס במשך 4 שנות מלחמת העולם הראשונה, לא נפגע אפילו חייל אחד
גוי, לא נפגע חייל אחד מהגדוד. למה המפקד הגוי ביקש מפיקודיו לומר בעל פה בכל יום פרק צדיק א' בספר תהילים? מפקד גוי הבין מה זה מזמור יושב בסתר. עיין בספר של חברנו מריח ניחוח, גיליון 780, עמוד 789. מפקד גוי מבין מה זה יושב בסתר. חייל אחד לא נפל במלחמת העולם הראשונה מהפלוגה שלו. וכאן צועקים, אתם דור הניצחון. איפה אתה רואה פה ניצחון? הזכרת? יש הזכור של משהו? והשאלה שלנו כרגע נשאלת, ולכאן באנו. מה אומרת תורתנו הקדושה? כשאתה רוצה לתחקר דבר, אתה צריך להבין מה הבסיס, מה דרך התיקון, מאיפה תבוא הישועה, ומה השטיות שאלה שמבררים לך באוויר. התקווה והשאיפה, שגם מי שאמר דור הניצחון, יבין באמת אחר השיעור הזה, מאיפה יבוא הניצחון. אנשי כנסת הגדולה, תקנו לנו לומר בתפילת מוסף, של שלוש רגלים. מפני חטאינו, גלינו מארצנו, ונתרחקנו מעל אדמתנו. כלומר, אם יש לנו איזה סברה או חשבנו שזה שאנחנו גולים מארצנו זה בגלל שהצבא לא היה מוכן, חיל האוויר נרדם, המודיעין הושתק, מפני חטאינו גלינו מארצנו ונתרחקנו מעל אדמתנו. כך אנשי כנסת הגדולה תקנו לנו לומר. יש סיבה למה, והסיבה היא חטאים. דוד המלך אומר בספר תהילים, פרק ק"ב, ויתן ארצות גויים ועמל לאומים יירשו, בעבור ישמרו חוקיו ותורותיו ינצרו, הללויה. למה נתן לנו הקדוש ברוך הוא ארצות גויים? למה עמל לאומים? למה קיבלנו את הארץ? בעבור ישמרו חוקיו ותורותיו ינצרו, הללויה. תורתנו הקדושה מעידה מספר פעמים, פעם אחר פעם, פעם אחר פעם. אל תעשו כחוקות הגויים ולא תקי הארץ אתכם. כאשר חס ושלום לא שומרים תורה ומצוות, כאשר חוטאים, הארץ מקיאה רק במציאויות שונות. היא מקיאה לפני פסח את כל אלה שראויים להיות פה בארץ ישראל בפסח, ומקבלים שיגעון לנסוע לאילת או לחול. זה לא שהם נסעו מיוזמתם, הארץ הקיאה אותם. הכניסה להם שיגעון לעשות ליל הסדר ביוון. הכניסה להם שיגעון לא להיות בארץ בזמן הזה. הארץ הקיאה אותם. זה לא שהם יזמו טיול. ומדי פעם בשנה מקבלים שיגעון לנסוע לטורקיה או לנסוע לשם. הארץ מקיאה אותם. ובפרט מי ששירת בצבא השמד אחרי שיוצא משם, וזכה להיות על המוקד שהשתמשו בו לדברים האסורים על פי התורה, הארץ מקיאה אותו למזרח הרחוק או לאיזשהו מקום בעולם. הארץ מקיאה, ולא תעשו כחוקות הגויים. הארץ תלויה במצוות. והיה כי הביאך, אומרים חזר, לא נתן הקדוש ברוך הוא את ארץ ישראל אלא על מנת שישמרו בה את התורה, שנאמר ויתן להם ארצות גויים בעבור ישמרו חוקיו. דוד המלך אומר בספר תהילים פרק ל"ב, שיר המעלות זכור אדוני אל דוד את כל עונותו, אם ישמרו בניך בריתי. אומרים חזל, שלושה דברים ניתנו לנו על תנאי, עשית את זה תקבל, לא עשית את זה לא תקבל. ארץ ישראל, בית המקדש ומלכות בית דוד ניתנו על תנאי. ארץ ישראל, תשמור על בריתי, תשמור על התורה, אם ישמרו בניך בריתי, ארץ ישראל שלך. לא תשמור, יזרקו אותך מפה. זה לא יעזור. תנא רבי שמעון בן יוחאי, אם ראית עיירות, גמרא חגיגה ירושלמי, אם ראית עיירות שנתלשו ממקומם בארץ ישראל, היה פה ישוב, נתלש ממקומו, דע שלא החזיקו בשכר סופרים ומשנים על עוזבה מתורתי. לא היה תלמודי תורה, לא החזיקו בתורה, זה מה שקרה. אם ראית עיירות שנתלשו מארץ ישראל, מקום שפתאום הפך להיות תלוש,
אנשים נתלשו מקריית שמונה, אנשים נתלשו מהדרום וכולי וכולי. כולנו יודעים, הכל כל יעקב, אין הידיים ידי עשיו. בשעה שהוא מצפצף בקולו יעקב, אין הידיים ידי עשיו, אין ידי עשיו שולטים. אם מצאתם תינוקות של בית רבן מצפצפים בקולם, אין אתם יכולים להזדבק להם. כך כשרצו הגויים, כבר בזמן משה רבנו להציג לעם ישראל, אמר רבי אבא בר כהנא, לא עמדו פילוסופים בעולם כבלעם בן באור וכאביגמוס הגרדי. התכנסו כל עובדי כוכבים אצלם, אמרו, תאמר לנו איך אנו מזדווגים לאומה זאת, איך אנחנו מצליחים על עם ישראל. אמר להם בלעם, לכו וחזרו על בתי כנסיות ועל בתי מדרשות, אם מצאתם שם תינוקות מצפצפים בקולם, אין אתם יכולים להזדווג להם. שכך הבטיחם אביהם ואמר להם הכל כל יעקב. בזמן שהכל כל יעקב מצוי בבתי כנסיות ובתי מדרשות, אין הידיים ידי עשיו. ואם לא הידיים ידי עשיו, אתם יכולים להם. הפסוק בנביא אומר, בספר הושע, זנח ישראל טוב, אויב ירדפו. אנחנו עם התנך, עם הספר. ספר הושע, פרק ח' פסוק ג', זנח ישראל טוב, אויב ירדפו. זנחתם את הטוב ואין טוב אלא תורה, זנחתם את קיום התורה והמצוות, אויב ירדפו, מחמנה לצלן, שחור על גבי לבן. באים חז"ל ואומרים, גמרא מסרת ברכות, אין ערוד ממית אלא החטא ממית. זה לא החיזבאללה, זה לא האיראנים, זה לא החמאסים, דברים בטלים. הרגנו! מספר ארבע שלהם הרגנו! נניח, תרוג גם את מספר אחד, מה חשבת שזה נגמר? שטיות, דברים בטלים. אז מה אם הרגת? זה ייגמר? אין הערוד ממית, אלא החטא ממית. החטא ממית. אז לא זה, אז יש מספיק אחרים, אויבינו שמסביב. צריך למגר את השורש, את התופעה, ולא את השליח שנמצא כרגע. באים חז"ל ואומרים, והיה כאשר ירים משה ידו וגבר ישראל, זו מלחמת עמלק. וכאשר יניח ידו וגבר עמלק, אומרת הגמרא, וכי ידיו של משה עושות מלחמה, אלא לומר לך כל זמן שעם ישראל מסתכלים כלפי מעלה ומשעבדים את ליבם לאביהם שבשמיים, מנצחים. ואם לא, רחמנא ליצלן, נופלים. משה רבנו רק מסמל, מרים ידיו כלפי מעלה, ריבונו של העולם. מסמן להם כלפי מעלה, תחזרו אליו. תבינו, זה הוא. בזמן שעם ישראל מסתכלים כלפי מעלה ומכניעים את ליבם, היו מנצחים. ואם לא, היו נופלים. גמרא מפורשת, פסוק מפורש בתורה, במלחמה הראשונה של עם ישראל, וגם האחרונה, מלחמת עמלק, שבה ימחו ערב רב עמלק. מסתכלים כלפי מעלה. שוב, עשה לך שרף ושים אותו על נס. קח דמות נחש, שים אותו על עמוד. ומי שלא מבין מה זה ידיים של משה, כל אחד מבין שפה אחרת. אחד רואה את הצדיק, את התלמיד חכם לבד, מבין. אחד צריך לראות טיל למעלה. ולהבין שהטיל בא מלמעלה ולא מלמטה. מסתכלים כלפי מעלה. בזמן שישראל מסתכלים כלפי מעלה, משעבדים את ליבם לאביהם שבשמיים מתרפאים. ואם לא. זה הכל. הדרך היחידה היא להינצל מכל חולי, מכל מגיפה. מכל אסון. אנחנו נמצאים כרגע בזמן מגיפה. זו מגיפה לכל דבר. לא בגלל שממשלת ישראל הכריזה על מלחמה. זה רק בשביל המיסים שלהם, איך לסדר את הקופה. לכן הכריזו על זה זמן מלחמה. שלא תוכל לטבוע אותה מפה ומשם. אבל אנחנו נמצאים בזמן של מגיפה. מגיפה רחמנא ליצלן, שבכל יום ויום אחינו בית ישראל סובלים. וזה לא נעצר. ואין לך שום דבר שהבאת בידיים ושום הישג, רחמנא ליצלן. הדרך היא, אברהם אבינו כאשר מקבל שמועה שעומדת להיות מגפה. מה מחפש אברהם אבינו?
הוא בא לפני בורא עולם ואומר, לא צריך לקבל תחמושת נוספת מארצות הברית, או אולי רפאל עומדת בפיתוח מיוחד, חכה חכה נמצא דרך, חשבו שאם גמרנו מכסים את השמיים, א', ראו שלא מכסים בשמחת תורה, ב', לא רק שלא מכסים, גם כרגע עם כל הכתבים האלה לא יודעים בכלל מאיפה באו ולאן הלכו. אין שום דרך בכלל למצוא אותם, אז יש להם כל מיני חלומות, נמציא עכשיו איזה כלי שיוכל לאתר גם אותם. מערכת, מערכת, דברים בטלים. כאשר אברהם אבינו רואה את המגפה, ורואה את האסון ומשמש הוא בא, הוא לא בא לבקש דרכים על פי דרך הטבע, אלא כוח הצדיקים. האם ישנם 10 צדיקים בתוך העיר? יש כאן 10 אנשים צדיקים בתוך העיר. יש צדיקים, יש שומרי ברית, יש משתדלים בתורה. בתוך העיר, אומר רבנו הקדוש מסתמר, אתה יודע מה זה בתוך העיר? היו הרבה צדיקים. כל אחד ישב בתוך הבית שלו. כל אחד שלום עלייך נפשי. בא להגיד איזה דבר תורה, בן לך דודי, בערבית. סיפר להם על האסטרטגיה של נוח שהייתה. במקום לעמוד תכלס ולנגוע בנקודה, בתוך העיר, להסביר את המציאות. צדיקים בתוך העיר לא היו. היה בבא שם, מיני בבא פה, מחלק תפוחים, זורק אגוזים. אבל אחד שיבוא וייתן בראש, באמת איפה בשל מי הרעה הזאת? על זה ביקש אברהם אבינו. האם יש 10 צדיקים בתוך העיר? לבקש את צדיקים אחרים זה לא יעזור. עזוב אותם בסופגניות שלהם. אנחנו שואלים משהו אחר. האם יש בתוך העיר? לכן אומר רבי נחמן מברסלב, זר הצדיק קדוש לברכה. אם ראית אדם שבא לתת לך צדקה, הוא אפילו מחלל שבת. ולקחת כסף ממחלל שבת, זה כסף של רעל. זה לא כסף טוב. ואותו אחד מחלל שבת בא לתת לך, ואתה רב של אמת. והוא בא לתת לך כסף. תיקח ממנו. אבל זה רעל. אומר רבי נחמן, אני אגלה לך סוד. שלא ילך תתן את הכסף הזה לאיזה מיני בבא. שלא ייתן את זה להם. לכן אתה תיקח, תציל את הכסף שלו שלא ייפול בידיים האלה של רבנים של שקר. שהם צדיקים שלא בתוך העיר. לכן תיקח, כך כותב רבי נחמן. תיקח אתה את הכסף של המחלל שבת. שלא ילך להשפיע עלו כוחות. למרות שאתה לוקח את זה וזה כסף מסוכן. אבל תציל את זה שזה לא ייפול ביד אנשים כאלה שהם לא מצילים את העיר. מציל את העיר זה אחד שעומד ונותן דברים כדרבונות. עד שנפל אליו אחד בידיים, שפתאום ברחה לו החברה, או אחד נפל לו לידיים אחד, שהבריאות שלו ידרדר, יודע לעורר על שמירת שבת, יודע לעורר על טהרת המשפחה, יודע לעורר, ולא מטייח את העניינים, כך תפוח, כך זה. זה 10 צדיקים בתוך העיר. אלה שמראים כלפי מעלה, אלה בבחינת משה, והיה כאשר ירי משה ידיו, מסתכלים, חטאנו לו, זה אבינו, חטאנו לו. סוף דבר, אחים יקרים, כל הסברות של כל אלו בעלי הדעות, לגבי כך שאנחנו סובלים ועוברים מה שעוברים, בגלל שחסר טקטית צבאית כך, או אם היה בחירות והיה ראש ממשלה אחר, או אם ארצות הברית הייתה עושה כך, ואם הוא היה עושה כך, הכל שטויות והבלים. יש רק דרך אחד, מפני חטאינו גלינו מארצנו, ונתרחקנו מעל אדמתנו. תחזור בתשובה אל האבא, יש לו אלפי דרכים איך לפתור את הכל. לא תלך בדרך הזאת, זה לא יעזור. כמו שכתוב פרשת בחוקותיי, חס ושלום שם על חטאתכם. זה רק הולך ומתפשט ומתרחב. מה עלינו לעשות ואיך? אחר ההקדמה הזאת ניכנס עכשיו לאט לאט. מאמר מאמר אל דברי הזוהר הקדוש. בראש ובראשונה נעמיד מוצב, והוא היה מצב בעם ישראל שחטאו בזמן בית המקדש. בא הקדוש ברוך הוא, זרק אותנו מאדמתנו, וגלנו, בגלל שחטאנו לאבינו שבשמיים. גזרת הגלות נקבעה לאלף שנים, וגם תפילה לא תעזור. אלף שנות גלות, יום חורבן בית המקדש, וגם תפילה לא הייתה יכולה לעזור. לכן בדורות התנאים, בדורות האמוראים,
הם היו בכלל האלף שנה. לכן בדורו של רבי שמעון בר יוחאי, הוא חי בתוך האלף שנה. עם כל הצדיקות שלו, לא יכל לבוא משיח. תכף נראה את זה מפורש בזוהר, אני מקדים את הכתוב. לכן גזרת הגלות שנגזרה מראש, בסוד כל נתנני שוממה, כל היום דווה. דווה, תהפוך את האותיות, יוצא הוד. עוד זה האלף החמישי. חסד, גבורה, תפארת, נצח, עוד. עוד זה האלף החמישי. חורבן בית המקדש היה באלף החמישי. כל האלף החמישי, תעשה או לא תעשה, אתה לא יכול לצאת מהגלות, גם אם תחזור בתשובה. לכן כל אלו גדולי עולם, עם כל צדקותם, את המשיח הם לא הביאו. עם כל תשובתם. אז אל תתפלא למה בדור התנאים והמוראים לא בא המשיח, ולמה בדור שלנו אנחנו ננצח. אנחנו דור הניצחון ולא הם, כי אצלם היה גזרה. ולא היה אפשר לעשות כלום. עברנו את האלף. עכשיו הדבר תלוי בתשובה. שבת בתשובה, תצא מהגלות. לא שבת בתשובה, רחמנא ליצלן, קדוש ברוך הוא מעמיד מלך קשה, שגזרותיו כהמן, עד שתחזור בתשובה. את הטיטול אתה תחליף. תרצה, בבקשה, תשתף פעולה. לא תרצה, יעקדו אותך, יקשרו אותך. וישימו לך בפה, לא יין של ברית מילה שנותנים לתינוק לא לצעוק ולבכות. אלא הו-הו, רחמנא ליצלן, איזה תרופות, עד שבאמת תשתף פעולה. קדוש ברוך הוא בא ואומר בנביא בספר יחזקאל, תרצו, אני אמלוך עליכם, לא תרצו, בחמה שפוחה אני אמלוך עליכם. זה לא יעזור, אתם לא תברחו לי מהידיים. זה לא יקרה. בסופו של דבר, הערב רב יכלו כי אין להם תקנה. בכלל העמלק. בהמשך השיעור נראה מה ומו. להם אין סיכוי ואין גם מה להתפלל עליהם. הערב רב יכלו. מה שכן יישאר לעם ישראל, זה אלה שכרגע נתגייס, לא נתגייס, נלך לכיתת כוננות, לא נלך, נלך. נעשה כך, לא נעשה כך, נשפץ את הממד, לא נבוא לשיעור תורה, נעשה זה או לא. אלה שלא לא מאוזנים. אלה צריכים לפתוח עיניים. אלה שבאמת יפתחו עיניים ויחזרו בתשובה, גמרנו. גם אם כל העולם יהיה חושך, לא יקרה להם כלום. מגוג ומגוג ינצלו, עוסקים בתורה ובגמילות חסדים. אבל אלה שפוסחים על שתי הסעיפים, או אתה פה או אתה שם. זה הכל. את הדברים שאמרתי כרגע בעל פה, אנחנו הולכים לקרוא בפנים מאמר הזוהר הקדוש. רבי שמעון הצדיק וכל התנאים והמוראים ראו את כל התצפית הזאת, כבר לא מהיום, אלא מאז. רבי יצחק פתח לפרש מה שכתוב, יש פסוק בשיר השירים. עד שיפו היום ונסו הצללים, הוא מפרש. עד שיפו היום היקרא על גלות עד ישראל יתמר. פסוק זה נאמר על גלותן של ישראל שיהיו בגלות עד שיפוח ויעבור היום של ממשלת האומות. מה זה היום הזה? שזה גזרה. דהינו נשתעבדון בגלות עד שיסתיים הוא יום עד השולטנות הדאומין. שהם השתעבדו בגלות עד שיסתיים אותו היום של ממשלת האומות על ישראל. הוא מפרש. כמה זמן הוא אותו יום? שזה גזרה. ואמר, דתנן אמר רבי יצחק אלף שנין ושלטנות עד כל אומין כחד העלי ובישראל. אלף שנה ניתנה ממשלה לכל האומות יחד למשול על ישראל. ולת לך אומה דלה השתעבד בעון. אין לך אומה שלא תשתעבד בישראל בתוך האלף שנה הזאת. ויום אחד הוא לקיבלה. יום אחד של הקדוש ברוך הוא כנגדו. דכתיב והיה יום אחד כשיעבור יומו של הקדוש ברוך הוא יוודע על אדוני. הוא נודע לשם מתי יושלם אותו היום. ונודע שיומו של הקדוש ברוך הוא אלף שנים. כמו שכתוב, כי אלף שנים בעיניך, כיום אתמול. גזרת גלות לאלף שנים. אמר רבי חייא, לית שלטנות הלאומין על אהוב ישראל אלא יום אחד הלכות והוא יומו של הקדוש ברוך הוא. אין שליטה לאומות על ישראל אלא יום אחד לבד שהוא יומו של הקדוש ברוך הוא אלף שנים. הדא עוד הכתיב, נתנני שוממה כל היום דווה. שפירושו יום אחד לחוד וליתיר, יום אחד לבד הוא השיממון והגלות ולא יותר, שגם אם תחזור בתשובה לא יעזור. כתב רבנו אחידה בספר שם הגדולים בערך רבי אלעזר רבי אלעזר בעל הרוקח. כי לכן לא בבן ישי בזמנם של התנאים והאמוראים שהיו קדושים וצדיקים שאין כמותם בדורות הבאים אחריהם. למה לא בא משיח בזמנם? מפני שהיו בתוך אלף שנים מחורבן בית המקדש. זה כבר שרה לך שאלה אחת, הם לא יכלו להביא את הגואל. אבל
אמר רבי יוסי, אי עתיר השתעבדו, אם השתעבדו ישראל יותר מאלף שנה, כמו שאנחנו כבר חרגנו מהאלף הזה. לא על פום גזרת מלכה הוא, הוא אינו על פי גזרת מלך העליון ברוך הוא, אלא על דלה בעיין למעדר לקיבלה, אלא לפי שאינם רוצים לחזור בתשובה אליו, ובעוונותינו נתווספו על האלף שנים של גזרה עוד כמה וכמה שנים של שעיבוד אצל האומות, מפני שאנו נותנים להם בחטאינו כוח. ומוסיף ואומר, וכתיב והיה כי יבואו עליך כל הדברים האלה, וכתיב אם יהיה נידחך בקצה השמיים משם מקבצך, פירוש הקדוש ברוך הוא הבטיח לנו, שאפילו ישראל לא יהיו רואים לגאולה, עם כל זאת סוף כל סוף יגאלו ישראל, והקדוש ברוך הוא יקבצנו מקצה השמיים, בסוף יהיה לזה סוף, גם אם לא חזרת מספיק בתשובה. איך זה יקרה? כתב רבנו הרמק, כי הנה מפני חטאינו גלינו מארצנו, ואז נגזר על ישראל אלף שנות גלות, אפילו אם ישובו בתשובה. ועל זה הזמן נאמר, אם תעירו ואם תעוררו את האהבה עד שתחפץ, שאין ראוי להפציר אפילו בתפילה, כי זה לא יעזור. זה האלף הראשונות. אבל מאלף שנה ולמעלה תלוי בתשובה. ועיכוב הגאולה עתה הוא בשביל עוון אותו הדור עצמו, כלומר הדור שלנו, שאנחנו חיים בו. אבל אין ספק שיש סוף זמן אל הגאולה, שהוא זמן של בעיתה, שלא תתחרר יותר. ומי שימצא באותה שעה בלי תשובה, אוי לרוע מזלו שתתבטל כל הווייתו. זה לא שהוא הולך לפנסיון ותתבטל הווייתו. אוי ואבוי. כלומר, סוף יהיה. זה לא ימשיך ככה. מתי הסוף הזה שהקדוש ברוך הוא קבע, אנחנו לא יודעים. אבל זה יקרה, והדבר תלוי כרגע, בזמן הזה, בתשובה שלנו. אומר הזוהר הקדוש, הוא בגין זה התחרה במקדשה. ובשביל זה שחטאנו גלינו מארצנו, ולא בגלל שום דבר אחר, לא בגלל שלא הייתה לנו מערכת צבאית, ולא בגלל שתעשה בחירות וראש ממשלה אחר, ולא בגלל שארצות הברית נגדנו, ולא בגלל שבאום שם יש להם מחבלים מבפנים, ועכשיו יש רעיון שמדינת ישראל תקים כוח בינלאומי אחר במקום זה נבלה וזה טרפה, ואף אחד מהם לא בעזרנו והם לא הפתרון. הפתרון הוא רק אחד, מפני חטאינו גלינו והמשכנו את זה בחטאינו. או שאתה חוזר הביתה אל אביך שבשמיים, או שרחמנא ליצלן מיום ליום רק רוורס ורוורס. ובשביל זה שחטאנו גלינו מארצנו ונחרב בית מקדש, והתרחקו ישראל מתמן, והתרחקו ישראל משם, והתגלו בני עממיה וגלו בני עמים, ובגינדה, ובשביל זה הכל תלוי בתשובה. דכך אמרו קדמאי, כי כך אמרו הראשונים, כל הקיצים קלו ואין הדבר תלוי אלא בתשובה. ואם לא חזרים ואם אינם חוזרים בתשובה. אנא אעמיד לון מלכה. אני אעמיד להם מלך שקשים גזרותיו משל פרעו. ויחזרו לכוחיו. ואז יחזרו בתשובה בעל כוחם. עדה הוא דכתיב ושפת עד אדוני אלוהיך, דהיינו אין דרך אחרת אלא התשובה. אז הורדת את מספר 4 מהחמאס, או אפילו את מספר 1, ותוריד את כל הבכירים שלהם וגם את כולם. לא תפתור את הבעיה. הורדת את המקל, אבל לא הורדת את מי שעומד אחרי המקל. אין לך שום דרך. הדבר תלוי בתשובה. טוב. עכשיו לגבי התשובה, יש לנו לומר כאן נקודה ושתיים. הנקודה הראשונה היא, תשמע, מה, נראה לך שכל עם ישראל עכשיו יחזרו זבינג וגמרנו בתשובה? גם אנחנו יושבים פה. קודם כל, לעולם אדם צריך לראות, וזו הלכה שפסק אותה הרמב״ם, את העולם בכל רגע ורגע, חציו זכאי וחציו חייב. עשה מצווה אחת, הכריע את עצמו ואת כל העולם לקו זכות. עשה עבירה אחת, הכריע את כולם לקו חובה, והמוזני צדק ביד הקדוש ברוך הוא. אל תסתכל על גולגלות, על אנשים, כל אחד יש לו לב אחר, מנוע אחר, והקדוש ברוך הוא יודע בדיוק מה המאזן העולמי. כשאנחנו לדוגמה כרגע לומדים תורה, ברור שיש לנו אור חזק של תורה שמשנה את המאזן העולמי. זה ברור. ולא רק העולמי, אלא גם האישי שלנו, בבית, במשפחה, בחברים, בבני דודים, בכל מה שנמצא מסביב. כבר למדנו בשיעורים אחרים שהקדוש ברוך הוא הציל את לוט בזכות שיש לו דוד שנקרא אברהם. למרות שאברהם ולוט נפרדו אחד מהשני, ולמרות שלוט היה חוטא, אף על פי כן יש לו דוד שקראו לו אברהם. ולכן כשאתה מתחזק כאן בתורה ומעשים טובים, מי יודע, בן אחיך, קרוב משפחה שלך, חבר שלך מילדות, שנמצא בשעת סכנה ולמרות שהוא ממשיך לחטוא.
איזה הגנה ושמירה יש עליו לבינתיים כרגע בגללך. כי אתה משנה את המאזן שלך, שלו ושל כללות ישראל. לכן אם קטנים אנחנו בעינינו, ראשי שבטי ישראל אנחנו. כל אחד אומר לעצמו גיבור אני, ומי שיכול להוסיף בעוד תשובה, בעוד תורה, בעוד התחזקות, פחות נפילה אחת, זה פחות נפילה לעם ישראל במקום אחר. זה דבר ברור. וחשבונות כלליים, אם כל העם יחזור אולי, זה לא חשבון שלי ושלך. כל אחד מאיתנו לא עליך המלאכה לגמור, אבל לא אתה בן חורין להיבטל ממנה. לכן כל אדם ואדם צריך לעשות את חלקו בתשובה, כמה שפחות לחתום בכל זמן. על אחת כמה וכמה כרגע שמדובר בשעה שמידת הדין מרחפת. לא פשוט. זה פחות מלהסתכל בטלפון אסור, וזה בכלל שיוציא אותו מהבית, וזה שיוצאים את הבן שלו בתלמוד תורה של יראי השם, וזה וכל אחד ואחד מה שהוא. ויש לו בת שלוש, ואיפה ישים אותה, גן עירוני או לא עירוני. אתה משנה את אותך ואת כל העולם כולו כרגע לקו זכות. או הפוך. זה נקרא תשובה. מתי חותמת על האדם שהוא חזר בתשובה? כאשר הוא מכניס את הילדים שלו בדרך הנכונה. כל עוד לא הנהגת את הילדים שלך בדרך הזאת, אין חותמת עליך שחזרת בתשובה. כמו שאמרנו בשיעורים אחרים. כי האדם רוצה את הכי טוב שיהיה לבן שלו. אם לא עשית את זה לבן שלך, סימן שאתה עדיין לא מונח שם. והתשובה שעשית על מה שעשית היא לא תשובה. כשמסרת את נפשך שהבן שלך יהיה במקום הזה, סימן שזה ממש כבר תפור לך ללב, שאתה לא יכול לראות את זה אחרת. לכן, אם תרצה באמת להוכיח לעצמך שאתה בעל תשובה, לך תסדר את הילדים, תרשום אותם במקום תורני, לך תשים אותם, לך תשגיח עליהם, לך תראה איך לתת את עיניך בתוך ביתך. ואם צריך לעבור דירה בשביל זה ולעבור למקום אחר ולקור דירה, גם אם היא דירה שהיא נכס שלך ולגור בסחירות, הכל שווה. הכל שווה, אין יותר מזה. הצלה שלך והצלה לדורות עולם. אז קודם כל תשובה ותשובה של כל אדם ואדם בפני עצמו. אבל עדיין. שני שאלות לפנינו. רוצה לחזור בתשובה. אתה יודע כמה יש ביהדות, איך עושים, מה עושים... בין רגע אתה רוצה שנחזור בתשובה? וחוץ מזה, אולי כבר נגזר הדין ונגזר מה שנגזר, ואי אפשר כל כך לבטל את זה כל כך מהר. התשובה היא, יש דרך אחת, וזה מה שנקרא, הלוואי אותי עזבו ותורתי שמרו. אומר הקדוש ברוך הוא, תעסוק בתורה הקדושה. אם אתה עוסק בתורה הקדושה, התורה הקדושה קודם כל מלמדת אותך איך לא לחטוא יותר. יש הרבה דברים שלא ידעת בכלל. וכשאתה לומד תורה, אתה כל פעם קונה ידיעות. זה אסור וזה מותר, וכך חוזרים בתשובה. בלי הספר הוראות הזה, אתה חי בדמיון שאתה חוזר בתשובה. לא ידעתי שפלטה בשבת אסור, אבל קוראים לזה פלטה של שבת, כבוד הרב. אז קנה פלטה ושם אותה בבית, ושם עליה הכל בשבת. קוראים לה פלטה של שבת, נו מה אתה רוצה? אם לא תלמד תורה ולא תבוא לשיעורי תורה ובעיקר שיעורי הלכה, אתה חי בדמיון שאתה שומר שבת. את חיה בדמיון, מה פתאום? אני בטח הולכת ונתארת, מקווה הכל. יש שבעה נקיים, יש אלף ואחד הלכות. את חיה בדמיון שאת שומרת טהרת המשפחה. וכנ"ל הוא חי בדמיון שהוא לא גונב, והיא חיה בדמיון שהיא לא זה. לכן, אשיבנו אבינו לתורתך, אחר כך ואחזרנו בתשובה שלמה לפניך. ברוך אתה השם הרוצה בתשובה. זה שרוצה לחזור בתשובה, אל תשקר את עצמך. זה שרוצה לנסוע על הכביש, צריך ללמוד נהיגה. אם לא ראית אוטו בחיים שלך, ולא, אף פעם לא נסעת ולא כלום. אל תשקר את עצמך שאתה יכול לנסוע. תביא לי אוטו, אני אסע. אתה משקר את עצמך, אתה רק תזיק לעצמך. אתה לא תסע, אתה תיגשל. אלא מה? תתחיל ללמוד את הנהיגה, תתחיל ללמוד את הנהיגה של התשובה. מה עושים? באים לשיעור בתורה. אין דרך אחרת. זה דבר ראשון. דבר שני, גם אם נגזר עליך גזרה שנגזרה, והיא כבר חתומה וזהו, נגמר. חתומה. כוח התורה הוא כזה גדול, שמי שמכניס את עצמו אל תוך התורה, הגזרה לא יכולה לחול עליו. היא יכולה גם לבטל את הגזרה. נגזר עליו. הזיווג הלך. אחמנה ליצלן.
נגזר עליו. ילדים תשכח מזה. הוציא זרע, עשה חטאים, רחמנה ליצלן, עד שאיבד את הכוח שלו. נגזר. נגזר ונגזר ונגזר. יש כוח כזה גדול שנקרא תורה. כוח התורה הוא אחד מהדברים שקדם לבריאת העולם. והיא אצלו אמון, כוח התשובה וכוח התורה איתם. עוד לפני שנברא העולם. אדם שמניח את הראש שלו בתוך התורה הקדושה, הקדוש ברוך הוא יזכה לו שגם מה שהיה בלתי אפשרי, יהיה אפשרי. נקרא את זה בפנים. רבי יוסי פתח ואמר תחזה. בואו ראה, כמה הוא חילה תקיפה דאורייתא. עד כמה הוא חוזק ותוקף התורה. וכמה הוא הילאה על כולה, ועד כמה הוא נעלה על כל שאר עסקי המצוות. לא, תעשה מבצע תפילין, תעשה חלק ציציות, חלק. תעשי הפרשת חלה. הכל טוב. אבל זה לא כמו הכוח של התורה. כי גם החלה שאת מפרישה, וגם התפילין שאתה מניח, וגם הציצית שאתה שם, הם לא במקום. אז הוא נוסע בשבת עם הציצית. זה לא עובד כך. אז הוא הניח תפילין בלילה. הרב קמתי ב-12 בלילה, שכחתי, הנחתי תפילין, הנחתי. שתהיה בריא. טוב שהנחת, שלא, שפחות תזכור שקיים מושג שנקרא תפילין. אבל ככה לא מניחים תפילין. אם לא תלמד תורה, כל שאר הממתקים שמחלקים פה ושם, מבצע תפילין, מצווה זה, מצווה אלף נשים ידליקו נרות שבת, חלוקת תהילים, זה לא זה. תורה, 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 נקרא שוב. רבי יוסי פתח ואמר תחזה באור, כמה הוא חילה תקיפה דאורייתא, עד כמה הוא חזק ותוקף התורה, וכמה הוא הילה על כולה, ועד כמה הוא נעלה לכל שאר עסקי המצוות. וכל מן דהשתדל באורייתא, כי כל מי שעוסק בתורה לדחיל מאליהו, אינו מתיירא מן המקטרגים העליונים, ותתאה ולא מתיירא מן המזיקים התחתונים, ולדחיל מערעורים בשין דעלמא, ואינו מתיירא ממקרים ופגעים רעים המתרגשים בעולם, שבאים על האדם פתאום, שיזדמן במקום סכנה. והטעם הוא, בגין דהי הוא אחיד באילן הדחי, לפי שהוא אחוז בעץ החיים. וממשיך ואמר, דאורייתא הוליף ללברנש למאח באורח קשות, כי התורה מלמדת לאדם ללכת בדרך האמת. רצה לומר שאומרה לו איך יקיים את כל המצוות, מה שאין כן בלי תורה. אפילו יעסוק במצוות, הרי אין בור ירא חטא. הוליף לעתה איך יטוב כמי מראה, מלמדת אותו ונותנת לו עצה איך ישוב לפני קונו. כי מתוך הלימוד ידע חומר עוון. ואפילו התגזר על אמותה, אפילו שנגזר עליו מיטה בגלל חטאיו, כולה התבטל והסתלק מנה. תתבטל כל הגזרה ותסתלק ממנה. ואפילו כבר התחילה הגזרה להתקיים. שאם חלה למות בגלל שהוא חטא, אם כל זה תתרפא. ולא שרע עלוי ולא תשרה הגזרה עליו, אלא עוד התווספו ימיו. ואלדה, בא אל השתדלה באורייתא יממה ולילה, ועל כן צריכים לעסוק בתורה יומם ולילה. ולא יתעדה מנה, ולא יסור, ולא יתבטל מנה לעולם. הדאו לכתיב זהו שכתוב, והגית בו יומם ולילה, פירוש פרש רשי, התבוננת בתורה ביום ובלילה, כי כל היגיון שבתורה הוא בלב. ומה שכתוב יומם ולילה, היינו בכל עת שימצא פנוי מעסקת מחטו. ויעדה מנה אורייתא, ואם הסיר ובטל ממנו את התורה. נשים לב מה היה כתוב פה, מתי כל עת שימצא פנוי מעסקת מחטו. ויעדה מנה אורייתא, אם הסיר ובטל ממנו את התורה, או התפרש מנה, או אפילו שנפרד מנה רק לפי שעה, כאילו התפרש מן חיי, נחשב לו כאילו נפרד מן החיים, כי התורה היא חיי האדם. פירוש הדברים, תורתו אומנותו, הגדרה הלכתית. ההלכתית. זה גם אדם שעובד כל היום. רק בכל פעם שהוא פנוי, הראש שלו בתור. זה תורתו אומנותו. יש לו שיעור קבוע, ומלבד השיעור הקבוע שלו, בכל זמן שהוא פנוי, הראש שלו שם. אלה, מה זה דומה? ראית האדם שמחור לחשמל, חשמלאי, וכל החיים שלו בחשמל. הוא עובד שעות מסוימות. אבל גם כשהוא בחופשה, יש לו איזה טסטר בכיס. אבל אתה עכשיו בחופש, חלק ממנו. גם אם אין לו את הטסטר בכיס, מגיע על איזה מבנה, רואה איזה לוח חשמל שהוא לא ראה, מתחיל להריח אותו. אשתו מתקדמת, הילדים מתקדמים, הוא מתחיל להריח את הלוח חשמל, אין מעניין, איך הכניסו? איך שמו? את הפזות שמו מלמטה. 700 אמפר, יש פה, יש פה. אתה בחופש. זה חלק ממנו. זה אומנותו. אומנותו, החשמל הזה, זה אומנותו. גם כשהוא בחופש, הראש שלו שם. זה היה משהו, הדליק אותו.
וזה הכל. אותה ויטרינרית, כל הזמן מסדרת את הפודל ואת הזה וכו'. גם כשהיא בחופשה, ראתה פתאום איזה חתולה. קודשי, מה קרה לך? חיים שלה בחתולים. זה הכל. תורתו אומנותו, תורתו חתולתו, כל אחד איפה שנמצא. כל אחד איפה הראש שלו נמצא, שם המהות שלו, המהות. אדם שנקרא תורתו, תורה הקדושה אומנותו, זה אדם גם אם הוא עובד. גדול הנהנה מהגיע כפו יותר מירא שמיים. לפעמים יש אדם שיקח גזרה עליו ההשגחה, שיצטרך לעמול למלאכתו. וזה מה שהוא עושה. יוסף הצדיק נקרא אברך, הוא לא ישב בכולל. הוא היה הראש המשביר לצרכן. יוסף לא, לא ישב בכולל. ועם כל זאת, הוא נקרא אברך. מה שמכנים היום אברך זה לא נכון. אברך זה אדם שלא חוטא, גם אם הוא עובד בשוק של פרוצות, כמו שעבד יוסף. זה אברך. ולכן, והגית בו יומם ולילה, פירוש הדברים, איך שקראנו פה, בכל עת שימצא פנוי מעסקי מחייתו. הוא הוגה בתורה. זה האדם השמור. זה האדם המוגן. נמצא בעסק, יש 5 דקות הפסקה. הלך לטיול, לקח איתו ספר. יודע שיש לו רכבת של 40 דקות, לקח איתו ספר, לקח איתו דבר תורה לשמוע. זה תורתו אומנותו. כל חור שיש לו, מכניס את בורא עולם שם. כל המהות שלך שם. לעומת זאת, אחד שמחתים כרטיס, בין 9 לבין 12.5 בכולל, בין 4 לבין 7, החתים כרטיס ואחר כך הולך לראות כוכבים. מה לך ולתורה? אתה לא תורתו אומנותו. זה לא תורתו אומנותו. בספר כף החיים סופר פסק להלכה. אברך כולל שמקבל קצבה. לא יצא ידי חובת לימוד תורה. צריך חוץ משעות הכולל ללמוד עוד משהו. פה שם. כי זה בכלל המסגרת. אנחנו כשהיינו בישיבה, עיקר התחרות שלנו הייתה בבין הזמנים כמה מסכתות אחד למד יותר מהשני. מה שלא הרשו בישיבה ללמוד, או לא יכלנו ללמוד, מה למדנו בבין הזמנים. זה בא עם 12 מסכתות, זה בא עם זה. מה למדנו חוץ מהמסגרת. לא בתוך המסגרת, יש לך ברירה, בתוך המסגרת זה מה יש, זה מה שכולם שם. אותו אחד שהיה בקרב וירה במחבל, נו, זה העבודה שלך. אבל אם הוא לא היה בשירות, והיה פתאום בשטח והזדמן מולו מפגע והוא הוריד אותו, כולם מצדיעים לו, עובדים לו כפיים, מעלים אותו במדליה, מה קרה? הוא לא בשירות כרגע. כל החיים שלו בהגנה. פה גדולתו של האדם ניכרת. מי נקרא והגית בו יומם ולילה? זה אחד שכל הראש שלו מונח בתוך התורה הקדושה. אחד כזה. גם אם הוא לא לומד בכולל. ואשרי מי שלומד. אבל גם אם הוא לא לומד. וכך המציאות וגלגלה. יצטרך להביא טרף לביתו. הוא קובע עיתים לתורה. הוא משתדל, לא עובר עליו יום בלי להיות בבית המדרש, בלי שעה של תורה. פלוס. אבל מלבד זה, באוטו יש לו שיעורי תורה, בטיול לוקח ספר, נוסע לשבת, לוקח. מה שמעניין אותו בראש, רגע, נלך לשבת שם, איפה נתפלל? איפה נתפלל אם נהיה בשבת שם? לא נסתדר, יש חבד בכל מקום. מה אתם רוצים? בוא אחי, תבנה, בלי מכולת אתה תלך? לא תלך לג'ונגל. אם הראש שלך מונח, איפה יהיה לנו נרות שבת, איפה יהיה אוכל כשר, איפה יהיה מקווה, איפה יהיה זה. זה נקרא תורתו אומנותו, זה נקרא יהדותו אומנותו. אבל אחד נלך, נסתדר שם. מה זה הדברים האלה? אתה חי בבלגן, אתה חי, אתה לא חי ביהדות. אחד כזה שתורתו אומנותו, שהראש שלו מונח בתורה בכל מקום שהוא, שזה למעשה כל יהודי ויהודי, איתנו נולד על זה. והגית הבא, מיומם ולילה, זה כל יהודי ויהודי. זה לא נאמר למגזר מיוחד. זה לכל יהודי ויהודי באשר הוא. שבכל עת פנוי שיש לך, והגית בו יומם ולילה. תהגה בדברים האלה. ישבת בחתונה, עד שמביאים את האוכל, עד שחתן בא, עד שזה. דבר דברי תורה עם אנשים על השולחן. מה שלמדת, מה שאתה יודע. אין, אתה לא יודע דברי תורה, לך תצמד לאיזה דתי שם. אני יודע מה, אתה תתחיל לשאול את השאלות, תתחיל לעשות משהו. תקנה משהו ביהדות. זה דרך של אדם.
אתה יודע משהו שמעת בשיעור, תעלה תדפוק במנחה לערבית, במקום שאין אנשים משתדל להיות איש. תתחיל לדבר, יצחקו, יצחקו, ידברו, ידברו. יגידו מה יגידו, אתה תעשה את שלך. זה כוח התורה. אדם שמונח בתורה הזאת, כאדם פרטי, מבטל מעליו כל גזרה. כלל ישראל או ציבור שעוסקים בצורה כזאת, מבטלים גם גזרת אויב. נקרא בפנים. רבי חיים, מה שכתוב ימינך אדוני נהדרי בכוח, זה כתוב בשירת הים. דאורייתא זו התורה שנתרה בימין, כמו שכתוב מימינו השתתלמו. וכתיב את תורת חסד על לשונה, דהיינו תורה שבכתב שהיא מצד הימין. ואל דא ימינך אדוני תרעץ אויב, כי התורה מגברת את כוח הקדושה בעולם, ומכנעת את החיצונים. לכן הגויים הנאחזים בחיצונים, הם בצד שמאל, הם נכנעים בכוח התורה. דלת מילה בעלמד ידבר חליון דאמין, שים לב למה שכתוב פה והביאו את זה כל הספרים. דלת מילה בעלמד דידבר חליון דאמין, כי אין דבר בעולם שישבור את כוחם של הגויים, בר בשעתה לישראל מתעסקים באורייתא. רק בשעה שישראל עוסקים בתורה. דכל זמן לישראל מתעסקים באורייתא, כי כל זמן שישראל עוסקים בתורה, ימינה התתקף וידבר חלה ותוקפה דאמין. אז ימינו של הקדוש ברוך הוא מתחזק. ונשבר הכוח והחוזק של הגויים. ובגיני כך הוא ראית את קריית עוז. לכן נקראת התורה עוז, לא הרובע עוזי, אלא התורה. כמה דעת אמרת, אדוני, עוז נעמו ייתן. היינו התורה נותנת כוח ועוז אל הקדושים, להכניע את החיצונים, התורה הקדושה. ובשעת עד ישראל לא מתעסקים באורייתא. ובשעה שישראל אינם עוסקים בתורה. שמאל היית תקף. השמאל שהוא בחינת הגבורה והדין מתחזק. והתעדכף חליון דעמיד מתחזק הכוח של הגויים. ושלטין עליו וגזרין עליו גזרין דלה יחלין למקם בו. שולטים על ישראל וגוזרים עליהם גזרות כאלו שאינם יכולים לעמוד בהם. ואל די התגלו בני ישראל והתבדרו בני עממיה. ועבור ביטול תורה גלו ישראל ונתפזרו בין הגויים. עדה עוד הכתיב על מה עבדה הארץ. הנביא שואל בספר ירמיה. ויאמר אדוני על עוזבם את תורתי. דה כל זמנה די ישראל השתדלון באורייתא, שהרי כל זמן שישראל יעסקו בתורה, ידבר חלה ותוקפה דכל עמין. הדאו דכתיב ימינך אדוני תרעץ אויב. פירוש התורה שניתנה בימין, תרעץ את כוח האויב. אמר רבי אלעזר, כל זמנה דקליון די ישראל השתמע, שבכל זמן שקולם של ישראל נשמע, בבתי כנסיות ובבתי מדרשות, ותינוקות של בית רבן לומדים שם תורה בכל. אז אין האומות שולטות בישראל. כמה דתנינן כמו שלמדנו במדרש, הכל כל יעקב, בזמן שקולו של יעקב מצוי בבתי כנסיות, אין הידיים ידי עשיו שולטות. ואילו הידיים ידי עשיו, הם שולטות והאומות יכולות לשעבד בישראל. הורינו לדעת רבותיי, אין כוח של האומה הזאת, אל תראי תולעת יעקב, הכוח שלנו בפה שלנו, הכוח שלנו בלימוד התורה שלנו. מי שמאמין ברבי שמעון, מי שמאמין בזוהר, מי שמאמין בתורה, זו הנוסחה. דור הניצחון, דור שיכול לנצח בכוח התורה. שלך, שלי ושל הילדים שלנו שיושבים בתלמוד תורה, כמו שכאן, בעזר השם יתברך, כל תורה של מבוגרים ושל ילדים ושל נערים, אשריכם ישראל. יבוא אדם ויאמר, טוב, אני עוסק בתורה, אני עוסק... מה קורה אם פתאום איזה אויב כן מתקיף? יש לנו את הכוח של התורה, ויש לנו את הכוח של קריאת שמע ותפילה. הבא להורגך, אשכם להורגו, תשמע, בסדר, אני אבוא לשיעור תורה, אבל כדאי, בכל בית כנסת, תהיה עד כאן עם ה... מה, רווה, מקלע עשיו. כדאי שיהיה לו בכל מקום, כדי שאם פתאום הבא להורגך, יהיה פתאום שיציל את כולם. יבוא הזוהר הקדוש ויגיד לך, לא צריך. איך אמר רבנו החזון איש, כמה שיש יותר כלי נשק, יש יותר פיגועים. לא צריך. לא צריך, אבל הבא להורגך, אשכם להורגו. יבוא הזוהר ואומר, אשכם להורגו בתפילת שחרית. נקרא פה. ואלו הדאו כמוה. מראה מתניתין, וזהו שפרשו חכמי המשנה, כל הקורא קריאת שמע כאילו אוחז חרב פיפיות בידו, להבריח את המזיקים ממנו, לקיים מה שאמרו חז"ל, בא להורגך, השכם להורגו, והיינו בצלותה בקריאת שמע ותפילת שחרית,
שאז החסדים גוברים. די יתמר בה שנאמר בה וישכם אברהם בבוקר. מכאן שאברהם תיקן תפילת שחרית. כי אין עמידה אלא תפילה, רצה לומר אם ישכים האדם לתפילת שחרית, בזה יקיים הבא להורגך השכם להורגו גם בלי כלי. לא צריך כלי נשק. לא צריך. בתי כנסיות שאנחנו מתפללים במקומנו בירושלים לא יודעים מה זה נשק בכלל. לא מבינים בזה. לא צריך. לא צריך. גזירת השמד לבולל את עם ישראל זה להכניס כלי נשק לכל מקום. של כוחי ועוצם ידי עוד מעד נראה. יש לנו ברור השם את הילדים בתלמוד תורה מפי עולנים ויונקים מסעד תעוז. יש לנו ברור השם את השיעורי תורה. אתה לא צריך יותר מזה כלום. אתה שמור, אתה מוגן, נקרא הלאה. באותה שעה בחר רבי עקיבא, בשעת פטירתו של רבו רבי אליעזר הגדול, אמר לרבי אליעזר, עמי בכית, למה אתה בוכה? אמר לרבי עקיבא, אוי לדור שהוא יתומים ממך. אתה רבי אליעזר עומד להיפטר. הדור הופך להיות דור יתום. אמר לו רבי אליעזר, אל תאמר כך, כי לא אלמן ישראל. הדור שלנו ימשיך להתקיים, הוא אומר לו, גם אם אני רבי אליעזר הנפטר, יש צדיקים בדור, אבל יש דורות אחרים שהם יתומים. ואי לדור שהוא יתומים בלי אב, בלי חכם מורה, ולא תלמיד הוגה, וימים יבואו בעקבתא דמשיחא, שכל הדור יהיו חצופים ועזי פנים, ותשתכח תורה, ואין דורש ואין מבקש, והמתעורר ליבו בתורה יהיה נבזה וחדל אישים. ואי לדר ההוא כד יתה ההוא דרה. אוי לדור ההוא כשיבוא אותו הדור. חובת שעה, צורך שעה, אין מיגונית לבית הכנסת, אסור להתפלל, אין זה, אסור. סגרו בתי כנסיות, סגרו סמינר לבנות, סגרו פה. אוי לדור שכולם טועים וחושבים שכוחי ועוצם ידי מביא את הישוע. התורה, התפילה, שומרת עליך ושומרת על כלל ישראל בכל מקום שהוא. אז איך אנחנו מתקיימים במקומות כאלה שאיבדנו את ההנהגה? אמר לי עוד, אמר לו רבי אליעזר, רבי עקיבא. לית דרה הוא מתקיים. כשראשי הדור על הפנים, אז הדור איך מתקיים? אין הדור הוא יוכל להתקיים אלא בהבל פיהם של תינוקות של בית רבן. כדינון רכיחין בלבד, כשהם נערים וקטנים בלבד. וכד אינון קשישין כשהזדקנו, הוראית משתכחת מנעון, התורה תשתכח מהם. הכל בזכות הילדים הקטנטנים, עוד לפני שנפתח להם העיניים, עוד שורה. ואיתן עין העולם מתקיים אלא בהבל פיהם של תינוקות של בית רבן, שלא חטו. ורזה עדי אבל של תינוקות התעביד קלה והתפשט בעל מסוד זה, של זה לאבל של התינוקות נעשה ממנו כל ומתפשט בעולם. ואינו נטורי עלמא ונטורי קרתא, והם שומרי העולם ושומרי העיר, לפי שבאבל פיהם מושכים כוח השגחה מלמעלה למטה לעולם הגשמי. הדאו דכתיב, אם אדוני לא ישמור עיר, וכוח אבל פיהם של תינוקות שממשיכים כוח השמירה מהקדוש ברוך הוא, אז שב שקד שומר. כוח תינוקות לפני שיגדלו למדנו כאן, עוד לפני שהתבגרו. למה? אנחנו רוצים להבין. למה? מה הסיפור של הילדים שקראנו כאן? באבל תינוקות שקד אינון רכיחין, כשהם נערים וקטנים בלבד. למה? אז קצת ילד קצת גדול יותר, מה קרה? מה? למה צריך להיות ילד רק בדרגה כזאת? הגענו בדור שלנו, בהוראת הרבנים, בתלמודי תורה. אמץ חייל! בוא תבחר איזה חייל אתה רוצה לאמץ. גבוה, נמוך, שמן, והוא גם יבוא לבקר אותך בתלמוד תורה. אותו ילד מסתכל על אברהם אבינו, על גדול הדור שמושיע את כל עם ישראל, על אותו חייל שהוא שומר עליו. מכניסים רעל לילדים בתוך התלמוד התורה. מה לך ולצבא של שמד? מה לך ולחייל? ותכף נראה למה של שמד. מה לך והשם ישמור את כל החיים בית ישראל בכל מקום שהם הטועים וישו בתשובה של המאמר. אמן. ילד הראש לא צריך להיות מונח בתורה. גואלנו בלעדיך אין לנו מלך גואל ומושיע. זה מה שצריך להיות לו בראש. מה לך אמץ חייל? מה לו ולזה? עכשיו נותנים לו וכבר מקטלגים. באים לתלמוד התורה ברמת שלמה בירושלים במקומות אחרים.
הנה רשימה, תבחר לך איזה חייל, זה עם השם שלו זה וזה עם ההוא, והוא החייל האישי שלך. ודואגים להסיע את אותו חייל לשם במסגרת הצבא, כדי לבולל את עם ישראל, כדי להחדיר להם לדם, שהחיילים שומרים עליך, ושהצבא שומר עליך, והכל תלוי בהם. כן, נכון תורה, אבל בוא אתה תתחבר איתו ביחד, תעשי איתו חברותה, ותכף נראה מה רע בזה. מחפשים ילדים בפורים לחיילי צבא השמד, למשטרת השמד שעוקרת תורה ומצוות. מחפשים אותו לזקה, לשבא ולכל מיני שבבניקים על אופנועים בכבישים, עם כל מלאכת הקודש שהם עושים. אחד שנפל לגמרי מהמסילה ואין לו כבר איפה להיות, במקום שילך לאבדון אולי שמו אותו לשים תחבושת. אם הוא יושב בשיעור תורה, היה פחות פצוע. בגלל שהוא לא בא לשיעור התורה ולא לומד תורה, יש יותר פצועים. ולכן צריך לשבת אחר כך לאופנוע ולהציל אותו. לא שהדור שלנו נתקן, שיש לך ארגוני הצלה. לא, יהיה צריך את זה. בגלל אותם חבר'ה שבבניקים, שנטשו את בית המדרש, התרבו האנשים הפצועים והחולים. מספרים בזמנו של רבנו החפץ חיים, כשבא לאותו מקום והטרים אנשים, עשה כנס ערב לבני נוער, לא לבני נוער, לעשירים, דינר קוראים לזה, ארוחת ערב וכל אחד יתרום משהו, הטרים לבתי חולים, זה תרם 20 מיטות, זה תרם זה, כל העשירים תרמו. התייחס אליהם איך שהתייחס. פתאום הגיעו איזה כמה אברכים, תלמידי חכמים, כמה חפץ חיים, נשק אותם, חיבק אותם. שאלו העשירים, כמה הם תרמו לך? כמה מיטות תרמו התלמידי חכמים האלה שקמת בשבילהם ונשקת, חיבקת אותם פה כרגע? אנחנו תרמנו לבית חולים שעומדים לייסד. אמר להם, הם תרמו שלא יהיו מיטות בבית חולים. בכוח התורה שלהם אין מיטות, לא צריך בית חולים. כל האופנועים האלה של זקה וכל אלה שברחובות, עם כל מלאכת הקודש ולא באתי לזלזל. שלא תחשוב שבגלל שיש הרבה כאלה שיותר הצלה בעם ישראל. אם אותו בחור הירשב ולומד תורה, היה פחות פצוע, פחות חולה. איש או אישה. מגן על עצמו, על השכונה, על הרחוב, על הבלוק ועל הכל. ולא רץ אחד שמושיע את עם ישראל עם השוויץ שלו. כך זה עובד. וכשאותו ילד מחנכים אותו מקטנות, בוא תתחפש לאיש הצלה, בוא נשים לך כמו זה, כמו ההוא, כמו זה, מה נכנס הילד בדם? אני עוזר, אני עושה, אני מאמץ חייל, אני מקושר. הפרעת אותו מבורר עולם. לכן אמר הזוהר הקדוש, בדור טועה כזה, שראשי הדור, שמנהיגי הדור והרבה מהרבנים גם כן איבדו את הראש. קשה לומר, אבל זה המציאות. בדור כזה, בזכות מה השואה של עם ישראל מגיעה? רק בזכות דבר אחד אומר זה. בזכות זה של תינוקות של בית רבן, עוד לפני שיגדלו. עוד לפני שמחפשים אותם למה שמחפשים, עוד לפני שהם מאמצים חיילים וכו'. בגאוותם שחקים, רחמנא ליצלן, כוחנו עוצם ידינו, כוח קומנדו זה חיסל את הזה, כוח זה חיסל את הזה, ואותו ילד מרגיש, מקבל דיווחים, מתי הוא הלך למילואים, מתי חזר, הוא קורא לו תהילים, הוא שומר אותו, והוא שומר עליי, אחד על שני, זו מזימת הערב רב העמלקים, איך להרוג את עם ישראל מבפנים. איך להכניס להם את הרעל? אותו ילד שגדל, מה אתה חושב שהוא יגדל? גם הוא רוצה להיות חייל. אחרי שהוא התחפש והיה, ולמדנו כבר בשיעור שנקרא מסווה ומסכה ועוד, שלמה שאדם יתחפש בפורים, ככה הוא יהיה כל השנה. ככה הוא יהיה כל השנה. נינג'ה תהיה נינג'ה כל השנה. תחכה לכפות מהבן שלך. זה הכל. זה הכל. למה שאתה מתחפש בפורים, זה המהות הפנימית שלך. שכך תהיה כל השנה כולה. זה מה שעשית את הילד. חיה הזה דינונוזר. הכנסתי לאיזה חנות, לא יודע, הפירת הכחול, איך קוראים לזה, לא יודע. תחפושות לפרוחת.
עשיתי מילוי של עת לקנות שבח. זה אימא משוגעת, לא יודע מה חפש את הילדה שלה. היא לא יודעת מה זה, והילדה לא יודעת מה זה. שהיא הביאה לה את הפחד פחדים. מה זה הדברים האלה? איבדו את הראש. השם ירחם. כוחי, עוצם ידי, אנחנו ננצח. דור הניצחון. אנחנו ניתן להם מכה אחת. רק חללים אתה מביא. פצועים, חללים, אנחנו סופדים כל אחינו בית ישראל, אנחנו משפחה אחת. אתה הורג את העם, אתה לא מבין. הבעיה שגדולי הדור, גם תלמידי חכמים לא מבין. אין לנו קשר וחלק איתכם בכלל. יש לנו רק דבר אחד, לא נשק ולא כלום, יש לנו רק את אבינו שבשמיים. כשאמרו לעם ישראל, תקרא תורה, תקרא תהילים, למה אתה חושב התכוונו? יש לך תהילים, לא צריך תהילים, יש לך, למה התכוונו? שתיקח ספר תהילים, יאללה, 10 אנשים, כל אחד תקרא ספר, כל אחד תקרא כזה, 30 ספרים בשבת, 30 זה, דברים בטלים. ספר תהילים, תפתח אותו. תראה מה יש בפנים המילים שם. בואו נקרא פה, מה התפסתי פה בעמוד א'. בספר תהילים פרק ח', מפי עוללים ויונקים, ויסדת עוז למען צורך, להשבית אויב ומתנקם. איך עוללים ויונקים? את הילד הקטן הזה שהוא עולל, שהוא יונק, אל תקנה לו פו אדום, אל תקנה לו בובות של סדרות טלוויזיה, אל תקנה לו חולצה עם כיתוב באנגלית כל השנה. מה אתה מזדהים? זה מה לך ולזה? אפילו לא פיג'מה. אצלנו בבית זה לא קיים. עוד תחת באנגלית הבגד לא נכנס לבית. גם לא לתינוק בן יומו. מה, שאני אשים על הבן שלי את הלכלוך הזה? חס ושלום. תרבות הגויים לא תיכנס אצלי בבית על תינוק אפילו. מפי עוללים ויונקים יסד את העוז להשבית אויב ומתנקם. אני מביא פה תינוק אחד שהולך להכניס בכל הגויים. אתה יודע מה עושה התינוק הזה? מודה אני של בן שנתיים, אתה יודע מה עושה? אני צריך להכניס את התועבה הזאת אליי לבית? אני צריך לקנות לו בובה של איזה פו אדוב או סדרת טלוויזיה? יש מספיק. תקנה לו של ג'ון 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 ג'
יש. חיה כמו שהיא, חיה, חיה, גמרנו. אין שום בעיה שיהיה לו דופי, שיהיה לו טוקי. אבל? טוקי שלא שר באנגלית, כן. כי גם זה בעיה, שלא תטעה, תגיד, אמרתי טוקי. ששר שמה ישראל, או סתם הוציא איזה זמזום של קולות. תשמור על הילד, זה ספר תהילים, מפועלים ויונקים, להשבית אויב, אתה רוצה להשבית אויב ומתנקם? כשאמרו לך לקרוא תהילים, זה כשתגיע לפסוק הזה, ותסתכל מה כתוב בו. אתה רוצה להשבית אויב ומתנקם? עוללים ויונקים, יסד פעוז, תכניס להם תורה. חכה, נמשיך הלאה, ספר תהילים פרק ממדלת, בדילוג מה שכתבתי פה. למנצח לבני כוח משכיל. אלוהים, באוזנינו שמענו, אבותינו סיפרו לנו. מלחמות לא היו רק היום, היה גם אז. פועל פעלת בימיהם, בימי קדם, אתה ידך גויים הורשת ותטעים, תרה לאומים ותשלחם. כי לא, מלחמת חרבות ברזל, איך קראו לה? כי לא בחרבם ירשו ארץ, וזרועם לא הושיעה לנו. כי ימינך וזרועך ואור פניך, כי רציתם. אתה הוא מלכי אלוהים, וישועות יעקב, בחצרנו ננגח, בשמך נבוס קמנו, כי לא בקשתי אפתח, וחרבי לא תושיעני, מרכבה ארבע, מרכבה חמש, כי הושעתנו מצערנו, מסעננו ובישעותה. יש יותר שקוף מזה? הנה עוד פרק, פרק חף, מי לא מכיר? למנצח מזמור לדוד, יענך אדוני ביום צרה. סגב חשם, אלוהי יעקב, ישלח עזרך מקודש ומציון ישראלך. אלה ברכב ואלה בסוסים, ואנחנו בשם אדוני אלוהינו נזכיר. לא אמרו לך לאמץ חייל, הם הקרעו ונפלו ואנחנו קמנו ונתעודד. אדוני יושיע, המלך יעננו ביום קוראנו. מה אתה רוצה יותר מזה, יותר מפורש ממה שכתוב פה? בשביל מה אמרו לך לקרוא תהילים? מה אתה חושב, שתהיה מגרסה, תן רגל על הגז ותתחיל עוף פה על כמה פרקים?
שניקח את הפסוק, אף אחד לא רודף אחריך, תסתכל מה קראת. תתבונן, לא צריך יום תהילים, לא צריך ספר תהילים. הכי טוב שיש לך שתי סדרים. סדר אחד אתה קורא יום תהילים או סדר זה, ועוד סדר שיש לך פרק אחד שאתה מאמץ אותו, תאמץ פרק תהילים. לישועת כלל ישראל. תתבונן במילים שכתובים שם. מי מושיע אותי? כוחותינו פחפותן, עזב אותה גאווה, כוחי ועוצם ידי, רשע מרושע שמחתי את כל עם ישראל, כוחותינו, אוכל נבלות וטרפות ויום כיפור מחלל. כוחותינו, מה עשית רחמנא ליצלן? עוד אסון הבאת לנו. עכשיו התחמם הגזרה קצת יותר. לא, זה מצב חירום, מצב סכנה, מלחמת מצווה, כולם חייבים. לא, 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 לא. חכה, חכה, נטפל בזה אחד אחד עכשיו, חכה. גם בזמן עם ישראל, ואני לא נכנס בשיעור הזה, זה שיעור בפני עצמו. כשהיו יוצאים למלחמה על פי התורה, תורה צוותה, באה לך אויב, אתה צריך לצאת. כי תצא מחנה על אויביך ונשמרת מכל דבר רע. אומרת התורה, כשאתה יוצא למלחמה, אתה צריך להיזהר מכל דבר רע. אומר המדרש, רבי שמואל בר נחמן בשם רבי יונתן אומר, מניין לפני כן, המדרש אומר, אמר להם משה לישראל, בשעה שאתם יוצאים למלחמה, היזהרו שלא יהיה בכם אבון יעוף. שאם יש בכם אבון זימה, ושב מאחריכם ואתם נמסרים ביד צונכם. דבר וכלל ברור, שאם מדובר ביציאה למלחמה, ואין שמירת הברית שמה, תשכח מניצחון. מפורש בתורה, ולא יראה בך ערווה דבר, ושב מאחריך. בית המשפט תיקן פיצויים לבן זוג שבן זוגו נפל בצבא. רבי שמואל בר נחמן בשם רבי יונתן אומר, מניין שאותם היוצאים למלחמה צריכים שלא יהיו ביניהם ממזרים? לא רק שהוא לא, אלא שהוא לא נולד בצורה לא תקינה, גם אם אתה צדיק. וממזר תלמיד חכם כהן לכהן גדול, קודם לכהן גדול. אף על פי כן, אתה לצבא לא יוצא. למרות שאתה לא עשית שום חטא, אתה נולדת רק נפגם, כמו שתמדו בשיעור שנקרא תיקון ממזרים. הוא לא אשם. ההורים שלו היו אשם, אתה לא יוצא בתור חייל. לא יבוא ממזר ולא יבוא פצוע, כי תצא מחנה על אויביך, נשמח לו. רבי יעקב בעל הטורים כותב, כי תעשה הטוב והישר בעיני השם, וסמוך לו כי יחרית השם. לומר שאין מוציאים למלחמה, אלא מי שעושה את הטוב והישר בעיני השם. אחרת זה אבוד. אני לא רוצה להרחיב את הדברים, הדברים ידועים מה הולך שם. רק עוד משפט אחד. וזה דבר ברור לחלוטין, שבלי זה בכלל אין צבא ואין מלחמה. מלחמה שהצטווינו עליה על פי התורה, גם מלחמת עמלק, נוהגת מצווה זו בזכרים ולא בנקבות. כותב בספר החינוך, כי להם לעשות מלחמה ולא לנשים. ידיה שלחה בכישור, אבל אישה לא יוצאת בצבא. גם יעל, כשמחצה את ראשו של סיסרא, איך משבח אותה פסוק ידיה, ליתד, תשלחנה. לא רצתה להשתמש בנשק, ולא רצתה להשתמש אפילו בכלי שלו ולהוציא לו אותו. אישה לא נוגעת בנשק, גם כשצריך להרוג אויב. חלצה את היתד מהאוהל, והרגה אותו בשינוי, כדי שלא יהיה כלי גבר על אישה. אישה לא יוצאת למלחמה ואישה לא נוגעת בנשק. נקודה. למה ולא יראה בך ערוות דבר? זוהי עבירה שגורמת סילוק שכינה. רבנו הרמב"ן מנה את זה ללב מתרי"ג מצוות התורה. אסור לאישה לקח כלי זין למלחמה שעוברת עליו שלא יהיה כלי גבר על אישה. מלבד זה, שלא תיקח אפילו במלחמת חובה. ומכאן כתבו הספרים הקדושים, מה שעשו בצבא הגנה לישראל בצהל לא עשו הגרועים שבאומות, משום שחוק גיוס חובה לנשים אפילו המקולקלים שבאומות אין להם את זה, את החוק הזה. כך כותב האדמור מסטמר בספרו,
אלו השפלים שמגייסים נשים בגיוס, חוק חובה והכרח לגייס את הבנות, זה לא נעשה עדיין בשום אומה, אף במקולקלים שבהם. ועוונותינו הרבים לא קיימו מה שאמרו חז"ל, בגמרא מסכת סנהדרין דף ל"ט, כמשפטי הגויים עשיתם, כמתוקנים שבהם לא עשיתם, כמקולקלים שבהם עשיתם. אבל אתם גם כמקולקלים שבהם לא עשיתם, אלא גרוע הרבה יותר מזה. לגייס נשים זה עצת זימה, זו המטרה. רחמנא ליצלן. אמרו המפרשים, כותב בספר מגילת סתרים, מבעל רבנו אהבת דעת, שהיה איש אלוקים יראה השם גדול מאוד. אסתר המלכה אומרת, וצומו עליי, ואני אכנס אל המלך. למה וצומו עליי? משום שאישה לא עוסקת בתפקיד שלטוני ולא במלחמה. ואם נגזר עליי להיכנס, ויכול להיות שיהיה נדמות של חטא. לא רציתי, שלפו אותי מהבית, חטף אותי אחשוורוש. דעו לכם, תראו מה הוא כותב. נס לא יכול לבוא על ידי חטא, גם באונס. אם חס ושלום אני אחטא לפני אחשוורוש, הנס לא יכול לבוא. לכן צומו עליי. וחז"ל מה אמרו? שהזדמנה לה שידה במקומה. באמת היא לא חטאה. כי אם היא הייתה חוטאת, הנס לא יכול לבוא. אישה שחוטאת בצבא, ניצחון לא יכול לבוא. אין מציאות לתצפיתנית בצבא. אין דבר כזה. הנס לא יבוא. אפילו אסתר המלכה אומרת על עצמה, זה לא יבוא. וזה לא משנה באיזה תפקיד צבאי. זה לא יבוא. גם אסתר לא הלכה להילחם שם עם כלי נשק. הנס לא יבוא. זה לא יקרה. אז מה אתה תמה על כל הטבח השם במקום דמם? מה אתה תמה? נס לא יכול לבוא. העיניים שלהם לא רואות. הם מדווחים ואף אחד לא שומע עליהם. זה לא יקרה. מכאן אמרו, לפי דברי בעל המגילת ספרים של החוות דעת, גם יעל שכתוב עליה בין רגלי עקרה שכה, וכמו שלמדנו בשיעור שנקרא שירת דבורה, דברי הגמרא, שהתישה את כוחו לגמרי, היא מעולם לא עברה איתו עבירה עם סיסרה, אלא שלחה שידה במקומה. כי אם יעל, אפילו שהיא לשם שמיים, וכמו שלמדנו בשיעור עבירה לשמה, גם אם היא הייתה עושה את זה לשם שמיים, על ידי חטא אפילו בשוגג נס לא יבוא. נקודה. אין מצב שנס יבוא משם. ממילא תבין, כל גזרת הגיוס של בנות, רחמנא ליצלן לצבא, זה ערס הדת ממדרגה ראשונה. ומה שמתפארים בכל מיני מקומות שלהם, המפקדת הראשונה החרדית בצבא, גם אמא לשבעה ילדים וגם קיבלה זם. אוי ואבוי, איזה אסון הולכת להביא אותה מפקדת. מסכן האבא והאימא שהביאו ילדה כזאת לעולם. היה ראוי שתצא ותיקרא שביה של אמא שלה ולא תצא להעביר העולם, ולא תצא ולהיות כאן מפקדת מחתיה הרבים. כי זה נגד תורתנו הקדושה, והצלה מפה לא תבוא. התורה אוסרת על בת, הרב עובדיה פסק יהרג ועל יעבור. וכנ"ל עוד הרבה גדולים. יהרג ועל יעבור. בת לא הולכת לצבא. לא שירות לאומי ולא חצי לאומי. בת לא הולכת לצבא. נקודה. לשום מקום. תכף נראה מה עם הבנים, אבל חכה, זה בת. אין מושג כזה, היא לא שומרת עליך. גם אם היא תלך לשם, אני אספר לכם סיפור ממקור הכי ראשון. אחד החברים העיקרים שלנו, שחזר ברוך השם בעקבות שיעורי התורה שלנו והתקדם, והיום הוא אברך לילדים רבים. בן פורת יוצא בן פורת עלי עין. התחתן בגלל השיעורים שלנו, אשרה ואשר חלקו שברו על המשמור עליו ועל כל משפחתו, אמן. בן פורת, משפחה שאני מתפאר בה, בן פורת יוסף. אשתו באה ממשפחה של רקע צבאי לגמרי. צבאי. אבא מפקד בכיר, שנים רבות, כל הקיר שלו בבית, רק איזה תעודות הערכה מהצבח. אדם מבוגר, שיהיה בריא, מגיע גם הוא לשיעורים, עודו לשם כי טוב, גם אותו משכנו. אותה בת שהתחתנה עם אותו בחור, חבר שלנו מהשיעורים, חזרה בתשובה. אז התחילה ללבוס סמלות וללכת לצבא. נתנו לה סמלה של הצבא, סמלה צבאית, חרדית. לא התנגדו לה.
מה את רוצה? בגד צנוע? נתנו לה בגד צנוע. יום אחד היא באה והודיעה, אני רוצה לפרוש מהצבא, יש לי ארבעה ילדים, יש לי זה, לא מתאים לי, זה לא צביון בשבילי. אני עוזב את הצבא. ניגשה אליה המפקדת הראשית. אני יכול לאמת את זה עם מי שרוצה. ניגשה אליה המפקדת הראשית ואמרה לה, תקשיבי, אל תתגייסי, אל תהיי בצבא, אל תהיי אשת קבע שהיית שנים. אנחנו מדי פעם מביאים לפה קבוצה של בנות דתיות. נביא אותך, תשבי פה ביניהם ותחזרי הבית. שיראו שיש פה חרדית ותיקה. עם המדהים. נשלם לך, ניתן לך הכל. לא, אל תחסי פה כלום. שום דבר. תלכי, תקבלי מזכורת חופשית. תשארי בבית. רק מה? מדי פעם יש איזה, פעם שבועיים, פעם בזה, יש איזה קבוצת שמגייסים דתיות זה, שבאות פה לעזור למדינה. נביא אותך, תשבי איתנו פה. שיראו שיש לנו ותיקות, שיש לנו זה, שהן לא הראשונות, שיש זה. עד כדי כך הגיע הדעת שלהם, איך להשמיד, להרוג ולאבד זכר ישראל מהדת. הם לא רוצים אותה, היא לא עושה להם כלום. רק היא מסמנת דוגמה שבצבא יכולה להיות חרדית, יכולה להיות אחת עם גרביים, יכולה להיות אחת עם סמלה. זה לא... זה עמלק. כסות ולשון שינה, אומרים חז"ל. זה עמלק. לבש בגדים של דתי. אותו חייל שהולך עם כיפה שחורה וציציות בחוץ. אם אתה חושב שאתה מקדש שם שמיים, תכף תראה שזה בדיוק הפוך. הפוך לגמרי. לא רק בבת. חכה, חכה, אחד אחד. מי מנצח במלחמה? אחרי שגמרנו את הסיפור של אנשים, כמובן שאותו בחורה שאלה אותי, בשום פנים ואופן. בשום פנים ואופן, זה לא יקרה. אז שם היה עוד המשך לסיפור, אז אמרו לה, תשמעי, אמרה, נשאל את הרב, שאלה אותי, ואתה בשום פנים ואופן, זה לא יקרה, את עוזב את הצבא, זה לא מתחבר, את לא צמלי דוגמה ולא כלום. אמרה לה, מפקדת, תשמעי, עוד חודש נגמר החוזה שלך, למה מהיום להיום? אמרה לה, נשאל את הרב. היא שאלה אותי. אמרתי לה, כן, עוד חודש תעזבי, ולא מהיום להיום. למה? תגידי לו, אתה מפקדת, כי את הרב ששאלת, הוא אמר לך, הכרת הטוב. שנים קיבלת מפה מזכורת, הנה הכרת הטוב, נגמר החוזה. את לא יוצאת בבעיטה, אלא את יודעת להוקיר טובה. אותה מפקדת נפלה מהכיסא. שהיא שמעה, היא חשבה שאותם רבנים, אותם אלה הם פשוט אנשים שלא מונחים ו... ככה יוצאים באיזה... שיגעון, טירוף. לא, אנחנו מיושבים בדעתנו. אתם לא מיושבים בדעתכם. אנחנו מיושבים טוב מאוד. היא יצאה. ברוך השם, ומגדלת, עובדת בניקיון, בזה, בבית, לא צריך לא את הצבא ולא את המשכורת ולא כלום. זו המציאות. זה מקדש שמך. חיים יקרים, התורה הקדושה אומרת, עזוב את הנשים, אין מקומם בצבא וגם לא בשירות לאומי, ומי שיש לו בת שם, אפילו בשירות לאומי, שיוריד דמעות בכותל. שילך להוריד דמעות, איך אני מוציא אותה משם. זה לא מקום לבת ישראל. זאת מביאה שואה על עם ישראל, לא. לא, זה נגד התורה. מה עושים עם הגברים? באה תורתנו הקדושה ואומרת, תשמע מי הולך לצבא. גמרא מפורשת, זוהר מפורש, נקרא בפנים, ואמר כי אם סך בין תפילה של יד לתפילה של ראש, יהיו עביל פירודה ביחודה. הוא עושה פירוד. הוא בגין, דה, לכן אמרו חז"ל, הסך בין תפילה של יד לתפילה של ראש, עבירה היא בידו. אדם דיבר אחרי שהניח תפילין של יד לבין שהניח תפילין של ראש ואמר כי הוא בגין דה בשביל זה אסך שבין תפילין של יד לשל ראש אווירה היא בידו כי מפריד את יחודם לכן חוזרים עליה מאורחי המלחמה כדי שלא יקטרג עליו עבירה בשעת הסכנה דהילה נפיק מתאמן שאם לא יצא ולא יחזור מאורחי המלחמה בחובה דה ימות בחד זה ימות חס ושלום במלחמה בן אדם שכול אתה הניח תפילין של יד פתאום אומרים את הטלפון אלו או עבר החבר שלו אמר לו מה העניינים אתה גם אם הלכת ללשכת גיוס אתה חוזר הביתה גם קיבלת צו מילואים אתה תפיל את החברים שלך במלחמה אתה תפול בעצמך יש עליך עבירה אתה לא יכול לבוא ולהושיע את עם ישראל אם אתה חוטא עד שלא תעשה תשובה ותגמור עם זה גמרא מפורשת, זוהר מפורש.
כלומר, אנחנו מנסים רק להבין, אלה שהולכים למלחמה הם צריכים להיות אנשים בדרגת צדיקים. אז מה תגיד? וכאן הגענו לסיאסים. טוב, אז נשלח את האברכים שילחם. אתה אומר צריך להיות צדיקים. אתה אומר לא בנות. אז אתה יודע מה? בוא נשלח את האברכי כולל, איך רוצים לעשות פה את הגזרה? אחי רגע, גם הדתיים וגם הערבים, כולם משבטו בצבא. בטח, כל הדבר, אין בחורי ישיבות, אין לימוד, לכו לצבא. אולי הם צודקים. תשמע, מה הם אומרים לך? אתה אומר, דיבר בין תפילין שלי עד לפני שלוש. אז תיקח, אנשים דתיים, תיקח. אנחנו הולכים כרגע לקרוא מאמר ואחריו פצצת אטום שאין כדוגמתה. מה יקרה למי שמגייס בחור ישיבה? גם אם תהיה הבן אדם מספר אחד בעולם, מה יקרה? וזה גמרא מפורשת. יו. האדם שנקרא האיש העברי, נקרא אברהם אבינו. אברהם אבינו עליו השלום יצא למלחמה. ארבעה מלכים נגד החמישה. הוא יוצא, ויחלק עליהם לילה, מכה בהם ומנצח. קודם כל, איך הוא ניצח? שתיים, מה קרה לאברהם? בואו נקרא. מה שכתוב, היקון, מה שכתוב. רגלי חסידיו ישמור, פירוש רגלו והילוכו כמשמעו. חד כתוב בלשון יחיד, דה אברהם, שזה רומז על אברהם, דקוצ'ה בריך הוא עזי לימי תדיך, בגין דלה יכלון לנזקאלה, בכל מקום. שהלך לשם, הלך הקדוש ברוך הוא עמו תמיד. כדי לשומרו שלו יוכלו להזיקו. ומה שכתוב הורשעים בחושך ידמו. פירוש אלה נינון מלאכים דקטל קודשה ברכו בעול אליה דרדב בתריו. אלו הם המלאכים שהרגע הקדוש ברוך הוא בחושך באותו הלילה. כשאברהם רדף אחריהם, עדה הוא דכתיב בחושך ידמו. פירוש דלילה להתקשר בחשוך הלילה רומז על השכינה. וקטלון והיא הרגה אותה. מי השכינה הרגה. הוא מפרש, ואברהם רדיף אל אלי הקטילון. אברהם היה רוטפם, והשכינה הרגה אותם. איך היא הרגה אותם? בכוח מה? האטום. נחו משגם זו, סיפור שכל ילד בן שנתיים יודע. החול שזרק עליהם אברהם אבינו. החול הזה הרג אותם, כמו שלמדנו בשיעור סוד האטום. וקטלון, והיא הרגה אותם. הוא מפרש, ואברהם רדיף אל אלי הקטילון. אברהם היה רוטפם, והשכינה הרגע אותם. ויקם בלשון יחיד ויקום מבעלה בלשון רבים כי אברהם ועבדיו יקו אותם. אלא דה קודשה ברכו היא המלכות שהרגע אותם. במה שכתוב כי לא בכוח יגבר איש. פירוש דיו ואליעזר אבו בלחודיו כי אברהם ואליעזר היו לבדם. כמו שפירש רשי על מה שכתוב וירק את חניכיו. חניכו כתיב זה אליעזר שחנכו במצוות. 18 ו-300 לא בדיוק היה 18 ו-300 אלא רצה לומר, רבותינו אמרו אליעזר לבדו, היה והוא מניין גמטרה של שמו, רצה לומר, לא בכוחו גבר איש שהוא אברהם, אלא בכוח השכינה שהרגתם, ורק את מי הוא לקח איתו בתוך חייל? את אליעזר. אוגי. אברהם אבינו לוקח את אוגי, את אליעזר, תרצה מה שתרצה, משתבח שמו לעד, הכל טוב. אוי ואבוי לאוזניים שישמעו עכשיו את מה שהגמרא אומרת. אברהם לוקח ומגייס לצבא את אליעזר. מה קרה? חייל דתי! חינך אותו! נקרא בעמוד A. גמרא מסכת נדרים דף למד ב'. אמר רבי אבאו. אמר רבי אלעזר. מפני מה נענש אברהם אבינו ונשתעבדו בניו למצרים 210 שנים? מפני שעשה אנגריה בתלמידי חכמים. אומר רש"י הוליכן למלחמה. שנאמר וירק את חניכיו ילידי ביתו, דהיינו בני אדם שחינך לתורה לקח לצבא. לכן נענש אברהם ונגזר עלינו גלות במצרים. מקשה רבנו הראש, מפני מה נענש אברהם אבינו והשתעבדו בניו? הראש זה רבנו אשר, אביו של בעל התורים שהשולחן ערוך מסתמך עליו. רבנו הראש. מפני מה נענש אברהם אבינו והשתעבדו בניו? שואל רבנו אשר על הגמרא. מסכת נדרים, אף על פי שעבירת העונש מפורשת על אמרו במדע, החטא היה במדע כי הירשנה, ולא בגלל שהוא גייס,
תשמעו מה הוא עונה. מכל מקום, עבירה זו שהוליך למלחמה תלמידי חכמים, אין אשתו להיות נופל במידע. איך בן אדם הגיע לשמת של כפירה ואיסוס באמונה? כשהוא יוצא לצבא, עם ציצית ותפילין. זה היה אליעזר. גמרא מפורשת. מפני מה? מסכת נדרים, דף למד בית עמוד א'. רש"י. פירוש הראש, ופירוש הראש הזה ששואל, הרי הגזרה נגזרה על במה עדה, ולא בגלל, וענה, איך הגיע בכלל למחשבה כזאת של במה עדה? כי הלכת לצבא. עם מי? עם אברהם אבינו, והשכינה שמה. מי שעוסק בתורה לא הולך לצבא. אתה רוצה לראות נחל מהילדים שלך? אתה חושב שאם הלכת לצבא לשם אתה תראה נחל כשאתה חוזר מהילדים שלך? אברהם אבינו נהנש בילדים שלו, שגלו אחר כך במצרים. אבל אתה דתי, אתה הולך עם תפילין. אתה הולך מהרבנות שם להכשיר את המטבח, לא צריך. אין לך מה לחפש בצהל. לפי הדברים האלה, בכפוף לשיעור עשה לך רב כמובן. פה זה שיעור מחקר. אנחנו חוקרים על פי התורה מה. את התשובה ייתן לך רב פוסק הלכה כמובן. זה כבר בכלל, זה לא איזה ראשונים, אחרונים, זה גמרא. מסכת נדרים מפורשת. כל הגלות מצרים שישבת שם ועבדת עבודה פרך ועד שזה וכל זה, בגלל פליטת פה של אברהם. ולמה הוא הגיע בכלל לפליטת פה? כי הוא לקח את הילד שחינך, את העבד הכנעני שחינך לתורה, בוא איתי לצבא. ואליעזר בטוח, הלך עם ציציות ותפילין ודוס, דוס, הכי דוס שיכול להיות. לא, אין מקום לדוסים בצבא. נקודה. חכו, חכו, בואו ננתח, זה לא פשוט. באה הגמרא ואומרת, דוד המלך לא עשה יואב מלחמה, אלמלא דוד שהיה עוסק בתורה, לא עשה יואב מלחמה. אלא דוד היה יושב ועוסק בתורה, ואז הרשה לעצמו לשלוח את יואב. אתה לא יכול לשלוח את הרמטכ"ל שילך לנהל מלחמה, אם אני בתור דוד לא יושב באותם רגעים שהוא שם, לא במטבחון ולא בקריה. אלא אתה יושב, דוד יושב ועוסק בתורה. ודרוך, שלחתי עכשיו את יואב. טיפה אחת. באים חז"ל ואומרים לנו, תדע לך דוד המלך, כאשר מינה דוד המלך. הפסוק אומר כך, בתנחומא פרשת מטות, 1,000 למטה, 1,000 למטה, י"ב 1,000 חלוצי צבא וי"ב 1,000 לתפילה. אומרים חז"ל, כשהיה דוד שולח למלחמה, היה מושיב כנגד כל חייל, תלמיד חכם שישב וילמד עד שהוא חוזר במתחלפים. כלומר, בין ישיבה שיצא לתורה, אי אפשר שרק הם יצאו, כי אם הם רק יצאו, אז צריך מדי פעם להחליף. כשאותו אחד חוזר ושולח מישהו במקומו, יושב מישהו במקומו ומלא את המקום שלו. כלומר, הוא יוצא למילואים מכל העבודה, מהמקולת, מהמפעל, מזה, ויושב בבית המדרש כדי ללמוד להצלחת אותו חייל שיצא לקרב. אי אפשר לך לבטל תורה. כלומר, התלמיד חכם לא יוצא. אבל אם הוכרחת ואין לך ויוצאת, אתה חייב לגייס מישהו שבלאו הכי לא לומד תורה קבוע, שהוא יוצא למילואים מהעבודה שלו ויושב בבית המדרש. ויושב הוא ועוסק בתורה תמורת אותו אחד שעוסק בתורה כרגע. אומרים חז"ל, עומדות היו רגלינו בשערייך ירושלים, מי גרם לרגלינו שעמדו במלחמה בשערי ירושלים? שהיו עוסקים בתורה. אין דרך אחרת. לכן גם אברהם אבינו נענש כשגייס את אליעזר לצבא ולקח איתו למלחמה. אמר הרב קניבסקי זכר צדיק לברכה, דע לך, אתה יודע מה זה מחדל צבאי?
התביעה על ביטול תורה זה מחדל צבאי. כי אי אפשר לנצח במלחמה אם אתה מבטל בין תורה מלימוד תורה. זה נקרא מחדל צבאי. ככה אתה מפסיד. ברור שאין מקום ואין עניין לגייס בחורי ישיבות ולא דתיים ולא כל אחד שבכלל חשקן נפשו בתורה, גם אם הוא בכלל לא יושב בישיבה, אלא תורתו אומנותו, והגדרת תורתו אומנותו, אמרנו, זה לא הגדרה שלהם שיושב בבית כנסת או בכולל, אלא אחד שכל רגע פנוי שיש לו, הוא עוסק בתורה, אחד כזה לא מגייסים. לא מגייסים. תכף נראה, אז איך תעשה המלחמה בכלל? אם אתה לא מגייס אנשים דתיים כאלה, וכל אחד יגיד אני תורתי אומנותי. רבנו החתם סופר כותב, מלחמה חייבת להיות. אבל כשהמלחמה נעשית בבית המדרש, מלחמתה של תורה, לא צריך את המלחמה במקום אחר. אקשן צריך להיות. מלחמה צריך להיות, אבל דין מבטל דין. כשיש כאן את המלחמה, מלחמתה באוהלה של תורה, אתה לא צריך מלחמה במקום אחר. כמו שלמדנו, מי שמייגע את עצמו לבוא לשיעור תורה וקשה לו. וקשה לו, והזמן נסחב וקשה לו. אתה לא תצטרך לשבת ליד דלתות של בתי חולים וחדרי מיון. אותך לא יעצרו בטעות ואחר כך יתברר שלא אותך חיפשו רק את השכן. מי שמתייגע על התורה לא מייגעים אותו במקום אחר. מי שנלחם מלחמתה של תורה בבית המדרש לא צריך להילחם במקום אחר. גדולי ישראל, מה להם ולצבא? מה להם ולקחת את הבן לצבא או את הבת? מה לנו ולזה? מספרים, בעת המלחמה פעם נפלה פצצה בקרבת מקום. קם הרב ובירך בשם ומלכות. מה הוא בירך? ברוך שכוחו וגבורתו מלא עולם. תקלו על הרב, פצצה נפלה בחוץ. חשב שזה ברקים רעמים. אם אני יושב לומד תורה פה, איזה פצצה יכולה לקרות? אם כבר יש רעש, כנראה זה ברקים ורעמים. זה לא... על מה אתם מדבר איתי? מי מונח בזה בכלל? סיפרו לו מלחמה, עשה להם ני. המשך. מלחמה, מלחמה. פעם בארץ הקודש הרחובות היו שוממים מפחד. היו מסתובבים טנקים ברחובות. הרב ישב בביתו ולמד. פגש אותו החבר שלו, רבי ראובן פיין. היו מסתובבים, אומר לו, תשמע, אתה לא רואה טנקים בחוץ? אומר לו, כשאני רואה טנק, אני חושב אם צריך מזוזה או לא. הראש שלי זה ראש רוחני. מה זה חתיכת ברזל הזה? איך מגדירים אותו בהלכה? זה משמע מעניין אותי. לא בכוח ולא בחיל ולא הם ברכב ואלה בסוסים, אנחנו בשם השם נזכיר. אני קראתי פרק תהילים כל יום בשחרית בין אשרי ובא לציון. אתה אומר את הפרק חף בתהילים, אלה ברכב, אלה בסוסים, ואחר כך אתה רואה טנק, אתה מתרגש. מה זה משנה עם הטנק שלי, שלהם? מה זה לדבר אליי? מה השייכות? פוסי דשייך, אז תגיד לי, מה לי ולזה? לא קשור אליי. אמרתי, אלה ברכב, אלה בסוסים, סתם באתי להתפלל בבוקר, סתם קראתי את אותו פרק תהילים בין לפני ובא לציון גואל לאשרי. לא, תעזוב אותי מהטנקים שלה. הציעו מרכב 4, מרכב 5, זה לא בשבילנו, אדוני, תעזוב אותי. לא בשבילי בכלל. לא שתגידו שגדולי ישראל היו מנותקים מהמציאות, לא. אני זוכר ביותי ילד, בבית הוריי, היה בניין של 3-4 קומות, ההורים שלי גרו בקומה שלישית. היה פעם מצב שהיה לפני סוכות. מישהו הניח מטען חבלה גדול, רחמנא ליצלן תקום פעמיים צרה, ברחוב שמה. וזה היה שוק ארבעת המינים, הומה. זה לא כמו עכשיו פקחים וזה, היה הומה ממש באנשים. והניחו מטען חבלה גדול, מכונית תופת, ברחוב עצמה. המכונית תופת הזאת עמדה, אני אפילו זוכר את המיקום שלה, ברחוב 107 בירושלים. וזה רחוב צפוף, ועמדה שם מכונית תופת. מישהו עבר בתוך כל העמולה, לא יודע אפילו איך דוס קולט דברים כאלה בכלל. וקלט משהו ועורר. הגיעו מטוסים צבאיים. אפילו עמדתי במרפסת, ראיתי איך ההליקופטר עומד ממש עוד לרגע אחת, הוא נותן לי יד מהגג. מה לא הגיעו? אנשים ברחו, היסטריות, צעקות וזה.
אצלנו בבניין, קומה אחת מתחתיי, ראש ישיבת קמיניץ, הרב ליבוביץ', ישב, גם אצלו בבית, אנשים, הראש שלהם במקום אחר, ישב הוא עם חברותה בחדר מדרגות, שעגו במלחמתה של תורה, ותוספות ריד, ומה מקשה עליו שמעון שקופ, ומה אומר זה? אני עמדתי בתור ילד רותקתי, תראה אנשים בחוץ, וואו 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 וואו, מטוסים, אורות, הבזקים, שבחדר מדרגות, זה אלה ברכב, אלה בסוסים, אנחנו לשם השם אלוקנו נזכיר, תן לי לעשות את העבודה שלי. ולא תגיד שהאנשים האלה בכלל, לא חיים את המציאות, או מדור האבן, לא, לא. נוסעים בעול בצרתם של ישראל באבוע. ועוד איך? מספרים על רבי, סיפר את זה רבי מרדכי נגבי של, כשרחמנא ליצלן לפני מספר שנים לא תקום פעמיים צרה, חטפו מטוס. אז שמע את זה המשגיח של הישיבה, רבי הירש פלי, שמע, נכנס לבית המדרש, קרא פרקי תהילים בבחיות, פסוק, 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 פסוק. עד שבסופו של דבר הודיעו לו שוחררו החטופים מחטיפת המטוס. שאלו אותו, מה הרב כל כך אמר להם, נושא בעול עם חברו בצרתם של ישראל? זה לא שאנחנו מנותקים מהמציאות. אנחנו קוראים תהילים, אנחנו קוראים, עושים מה שאנחנו יכולים את הפעולות למען, כל אחינו בית ישראל נמצאים בצרה ובשביה בכל רגע ורגע. מה שלא עושים בשבילהם אלה שאומרים שעושים. לפני שנים הייתה בארץ את המטוס שרחמנא ליצלן שנחטף, סיפרו את זה לרבנו אבא בסאלי, זכר צדיק קדוש לברכה, זכותו הגן עלינו ועל כל ישראל. הוא היה אחרי התפילה, הוא היה בדיוק עם כוס תה בחדר שלו. התחיל רבנו לשתות, סיפר לו רבי אליהו הגבאי, שפרסמו שמטוס עם שבועים וכו'. אמר הרב, אני לא יכול לשתות את הכוס תה כרגע. צריך להשתתף בצרתם של ישראל. קם, ניגש איפה שמדליקים את הנרות, לקח כמה נרות והדליק. חזר לחדר ואמר, עד שיחבו הנרות, כולם חזרו הביתה. נכנס, סגר את עצמו בתוך החדר, התפלל והתייפח בבכי. אחינו בית ישראל בצרה. בשעה 4 אחרי הצהריים הגיעו בשורות טובות, החטופים שוחררו עוד לפני שהנרות קבעו. זה היה כוחם של גדולי ישראל. לא שהם היו מנותקים מהמציאות. לא, לא, ערים טוב מאוד. יודעים טוב מאוד את מהלכי המלחמה ואת הפוליטיקות ואת הכל. ואת דרכי התעלולים. חכם בסנהדרין צריך שידע גם כשפים. ידעו הכל. אבל מה לנו ולהם בצורה של הדרך לניצחון? מה שאתם סוברים דור הניצחון בשיטה שלכם זה לא קשור אלינו. לנו יש דרך אחרת להביא את הניצחון על פי תורתנו הקדושה. אנחנו יודעים מה שורש הבעיה ואנחנו גם יודעים איך לטפל בה. אלינו לא מדבר ממד, הממד שלנו זה בבית המדרש, זה התיבת נוח. כששאלו שאלה לפני הפוסקים, האם מותר לאדם לנסוע למקום שיש סכנה ודאית תחת אש ולמסור שיעור תורה? התשובה הייתה מותר. מי שרוצה עריכות על זה בשיעור שאין סומכין על המס, למדנו שם מה כותב רבנו אחידה. מותר לסכן את חייו אפילו כדי למסור או לזכות את הרבים בדבר תורה. זה הצלה, נקודה. לעומת זה, כאשר רחמנא ליצלן, נפלו טילים ואותו בן אדם ברח לממד או למקום שמקלט ויש שם אנשים מחללי שבת. בשבת הם עם פלאפונים שם. או באמצע הלילה היה פתאום הזעקה ורצו עם הפיג'מות ולא צנוע לאותו מקום של ממד. נשאלה שאלה לפני הפוסקים, האם מותר לך להיכנס לשם? גדול המחטיאו יותר מן ההורגו. יותר מהטיל החוסר צניעות שנמצא עם השכנים ועם האנשים שם. זה מזיק הרבה יותר. זוהי שאלה שנשאלה בהלכה. לומדים את זה. מניין שהמחטיא את האדם יותר מההורגו, ההורג הורג אותו בעולם הזה ויש לו חלק לעולם הבא. המחטיא הורג אותו בעולם הזה ובעולם הבא.
שתי אומות קידמו את ישראל בחרב, שתיים בעבירה, מצרים והאדומים קידמו בחרב. הם השתיים. אמר אויב ארדוף אשיג, ויאמר אליו אדום לא תעבור בחרב אצא בך. שניים קידמו אותם בחרב, ושתיים בעבירה, מואבים ועמונים. על אלה שקידמו בחרב כתוב לא תתעב אדומי, לא תתעב מצרי, ואלה שקידמו בעבירה, להחטיא ישראל, לא יבוא עמוני ועמונית, גם דור עשירי על עולם. גדול המחטיאו יותר מהורגו. לאן אתה בורח כרגע? לתוך מקלט, לתוך ממד, שיושבים שם אנשים ומשחקים בטלפון בשבת, או אפילו ביום חול, רואים שם דברי זימה? אתה עם הילדים תיכנס לשם, אתה בעצמך תיכנס לשם, על אנשים שלובשים פרוץ, או אפילו לא התכוונו, אבל פתאום רצו באמצע הלילה, או באמצע הזה, או בלב אחים הולכים בלי בגדים, על אחת כמה וכמה שהוציאו אותם מהבית פתאום. מה לך ולשם? שב בבית שלך, יותר מבודד שם. אז מה כן עושים? מאיפה נוכל לקחת את הכוח ואת החוסן, אחרי שהאחר שלנו לא יבוא לא מהצבא ולא מהרעיונות שלהם, רחמנא ליצלן. איפה כן נקבל את הכוח שלנו? אומר הזוהר הקדוש, תדע, לפני כן דיברנו על אברהם אבינו, שלא לוקחים גם כן לצבא אדם שהוא עוסק בתורה. הזוהר הקדוש מוסיף על זה עוד דבר. ואלני נון דקיימה לאנשה באי אלמה ובאלמה דעתה. אלו הם עומדים בהיכל הזה להעניש בעולם הזה ובעולם הבא לאינון דמשתמשה במן דקאין שישית סדרי משנה. מענישים יש מלאכי חבלה בהיכלות העליונים שמענישים לכל אותם משתמשים במי שקרא ולמד את שישה סדרי משנה כמו שאמרו חזל די השתמש בתג ושלקי שומר זה המשתמש במי ששונה הלכות שנהנה. הוא יושב לומד הלכות כל יום, מה אתה לוקח אותו לצבא? תענש. אז מי באמת, מאיפה תבוא לנו הישועה? אומר הזוהר הקדוש, ואמר כי בואו ראה, בנות אתה לא מגייס, אדם שעובר עבירות אתה לא יכול לגייס אותו, אדם שיושב ולומד תורה אתה לא יכול לגייס אותו, אז מה יהיה? אמר כי, בואו ראה איך שהקדוש ברוך הוא שומר תמיד את בני ישראל, כי אתה לבן בקדמית, הבא לבן בתחילה מכוח הקליפה העליונה שהיא רמאית בין לבניותה, ובעל להקרא לי יעקב ולחודוי מעלמה, רצה לעקור את יעקב בלבדו מן העולם, כמו שכתוב, ארמי עובד אבי, פירש רשי לבן ביקש לעקור את הכל כשרדף אחר יעקב, אתה קודשה ברכו והגן עליה. בא הקדוש ברוך הוא והגן עליו מהבגדדי הזה, דכתיב שאמר הקדוש ברוך הוא ללבן בחלום הלילה, ישמר לך, פן תדבר עם יעקב מטוב עד רע. זה היה לנו עסק עם לבן. אחר כך אתה פרעו בפרעו בכוח השלוש קליפות העליונות, ובעל שיצא לו מעלמה, רצה לחלוט את ישראל מן העולם. שגזר כל הבן הילוד היורה תשליחו. אתה קודשה ברוך הוא והגן עליון, בא הקדוש ברוך הוא והגן עליהם, לכתיב לך אשר יענו אותו כן ירבה, וכן יפרץ. אתה אמן, בא אמן, וכוח הזכר והנוק בדקליפה. זה כבר חוכמה ובינה רחמנה לצלן עליונים. הוא בא מצד הקליפה, הוא בא לשצאלו מעלמה, רצה לחלוט את ישראל מן העולם. אתה קודשה ברוך הוא והטיב כולה על ראשי. בא הקדוש ברוך הוא וישיב את הכל על ראשו. וכן בכל דרה ודרה קודשה ברוך הוא הגן על יהוד ישראל תדיר, וכן בכל דור ודור, תמיד הגן הקדוש ברוך הוא על ישראל, ולא שלחו את צהל, ולא שלחו את השבק, ולא שלחו את הימם. מה קרה? וישראל אמרה וישראל אומרים, חסדי אדוני כי לא תמנו, ויש לשאול, כי לא תמו מבעלה, ככה היה צריך לומר לפי סדר הלשון, שמשמעו שחסדים לא תמו, מה זה תמנו? אלא פירושו שעלינו להודות לקדוש ברוך הוא. כי חסדי השם בכל דר ודרה ובסעדן. חסדי השם הם בכל דור ודור בעזרתנו. כי לא תמנו שפירושו עוד אלא השתצין העל שלא קילונו מן העולם. ומילה תמנו נאמר על ישראל שהם אומרים על עצמם חסדי השם שאנחנו לא תמנו. מה הייתה אמה מהו הטעם ואמר משום דלה התמנעו רחמוי מנן לפי שלא נמנעו רחמיו ממנו. לכתיב כמו שכתוב בסוף הפסוק. כי לא חלו רחמיו תן לבורא עולם לעבוד. תן לו לעשות את העבודה. שב אתה במקום שלך. תירגע, תן לקדוש ברוך הוא לעשות את זה. תקיים תורה ומצוות, אתה אל תלך לשבת עם חטאים, תפר ספר תהילים מתחיל, אשרי האיש אשר לא הלך, מושב חטאים לא ישב, אל תלך איתם בכלל, אל תחפש את הבן שלך לאף אחד מהשדים האלה בצורתם, אל תהיה אתה שם, אין לך קשר. יגידו לך, תצא מהארץ, תצא מהארץ, שהם יצאו מהארץ, עוד לפני שאתה תצא. מה קשור אליך? אתה, מה לי ולכם? אני מונהג עם בורא עולם, מה אתם קשורים אליי בכלל? ערב רב, לא קשורים אליי, כל מטרתכם לעקור כל דת ישראל מהשורש. לכן יש לכם הנאה שאתם רואים דתי בצבא או דתייה וגיוס חרדים. מי צריך את כל הגיוס הזה? ממכם לא תבוא הישועה.
הישועה תבוא במקום אחר. מי שעזר לנו אצל לבן הארמי, במצרים, באמן, נעזור גם עכשיו, הוא לא צריך עצות איך לעזור. וכך אומרים חז"ל, מי זה אמר ותהי השם לא ציווה? כל כלי לא יצר עלייך. אדריאנוס קיסר אמר לרבי ישועה, גדולה כבשה עומדת בין 70 זאבים. אמר לו, גדול הוא הרועה שמציל אותה ושומר אותה מה-70 זאבים. בכל דור ודור עומדים עליהם לחלותנו, והקדוש ברוך הוא מצילנו מידו. אז איך ננצל? בכוח מה? כותב בספר רבנו בחיי, אם תסתכל בפרשה של ברכת יהודה, יהודה, תמצא שם את כל אותיות התורה רשומות, בברכה של גור, הריר, וכל האותיות רשומות, חוץ מאות זין. למה? כי מלכות ישראל שבאה מיהודה שבכוחה להוציא לצבא, אין עיקר ניצחונן בכלי זית כשאר האומות. חרבות ברזל לא בשבילך. אתה לא כלי זין, לא שייך אליך, נקודה. כי החרב ירושה לעשיו, אבל מלכות ישראל לא בחרבם ירשו ארץ. מה כלי זין של משיח? כותב רבי נחמן ברסלב זכר צדיק קדוש לברכה. עיקר כלי זינו של משיח הוא התפילה. כלי מלחתו שיעשה את כל הכבישות שיכבוש הכל מתוך התפילה. כמו שכתוב, כי לא בקשתי אפתח, באלוהים היללנו, תהילתי אחתום לך, ועריכו ביראת השם. יעקב אבינו אומר, אשר לקחתי מיד האמורי בחרבי, אומר התרגום, בצלותי ובבעותי. לא בחרב ולא בקשת, בצלותי ובעותי. בתפילה ובבקשה. משיח יכבוש את כל העולם, אמר רבי לוי יצחק בנדר, זכר צדיק לברכה. משיח יכבוש את כל העולם ללא יריית כדור נפץ אחד. לא, לא, לנו יש משהו אחר. אדוני איש מלחמה, אדוני שמו. אומר רש"י, השם שמו, מלחמותיו בלא כלי זין, אלא בשמו הוא נלחם. רש"י, השם איש מלחמה, השם שמו, פתח ספר שמות, פרשת בשלח. השם יש מלחמה, השם שמו מלחמותיו ללא כלי זין, אלא בשמו הוא נלחם. כמו שאמר דוד המלך, ואנוכי בא אליך בשם, השם צבאות. דוד המלך למי אמר את זה? לגוליית. כשבא גוליית מולו, הוא בא אליו, אומר דוד המלך, אתה בא כולך משוריין, מכף רגל ועד ראש. אנוכי בא אליך בשם השם צבאות. ללא כלום. רק עם שם השם. בך צרינו ננגח, בשמך נבוס כמנו. איפה זה כתוב? רשום בספר תהילים, פרק מ"ד. מפורש. בך צרינו ננגח, בשמך נבוס כמנו. לא בטנקים, שריונר, כל החיים שלו מת להיות קרבי, בסוף מת קרבי. חליה בניילון. מסכן אתה, מסכנה אמא ואבא שלך שגידלו אותך להיות שם. מסכן, רחמנות עליך, השם נקום דמך שנפלת שם. מי אמר לך ללכת? מה אתה מחפש שם? מה מקומו של יהודי שם? אתה קורא תהילים או לא? אמא שלך קורא עליך תהילים, מה, היא לא מבינה מה כתוב? לאיפה אתם שולחים את הילדים שלכם? להרג? לטבח? אתם לא רואים יום אחרי יום, יום אחרי יום, יום אחרי יום מה קורה? ואתה עוד הולך לוקח את הבן שלך ללמדה בצפון. מה נפל לך בראש? אוכלים לא כשר, משתבשים, לא באים למעבדות לשיעורי תורה, זה מה שקורה. איי, בא זוהר הקדוש ואומר, בוא תראה מי ישרוד, ינח אותם. קם רבי שמעון ואמר לה, סבא, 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 מה שאמרת, נשקים על הכרמים. הם בני ישראל, היית כרמים, דלווינון ישראל. הלו יש כרמים שאינם ישראל. יש כרם ויש כרם. כי זה לעומת זה עשה אלוהים, כגון. מה שהשכינה אומרת, כי בגלות סמוני נותרה את התקרה. מאיפה מקבלים את התקציב? דרך האמריקאים. השכינה בגלות משפעת לגויים, והגויים משפיעים לפה. סמוני נותרה את הכרמים, פירוש, להשפיע שפע לאומות העולם. ועל ידי זה, כרמי שלי לא נתרתי, כי האומות העולם נוטלים תחילה את עיקר השפע. זה שכינתה בגלות, כמו שאתה אומר בשיעור שכינה בגלות. גלות השכינה, ובני ישראל מקבלים רק התמצית והשיריים מהשפע של האומות. לכן התקציב מגיע לאדום, לאמריקאים, לזה, והם נותנים תקציבים לפי הראש שלהם. ואינון ערבוביה, אבל יש עוד מישהו שהשתלט על השיבר שם. בין אומות העולם לבין עם ישראל. ואינון ערבוביה דערב רב.
אלו הקרמים שבפסוק נשקים על הקרמים, הם התערובת של הערב רב. דיינון מעורבים בעון בישראל בגלותה. שהם מעורבים בישראל בגלות, שגם הם נקראים קרם, אבל הם הקרם של הסתרה אחריים. ובגין דקד יתה קודשה ברוך הוא לגבי שכינתה. לפיכך כשיבוא הקדוש ברוך הוא אל השכינה בעת הגאולה, יהיו ימה לגבה, הקדוש ברוך הוא יאמר אל השכינה, נשקים על הקרמים שהם ערב רב, נראה עם פרחה הגפן בעון, בתוך הערב רב שיתערבבו בנו פה, האם הקרם שלי נשמר? אם ישראל שהם הגפן פרחו והנתעלו בתוכם, ולא התערבו עמהם, נשקים על הקרמים, נראה עם פרחה הגפן. נראה עם ישראל שנקרא עם גפן, כי הגפן לא מקבל נטיעה ממין אחר. האם נראה אם עם ישראל שברו את עצמם, למרות שהערב רב חפפו עליהם, ולא התערבו עמהם, ותראי כי קרם השם מובדל מהם. להתמר בה שנאמר בישראל, כי חרם אדוני צבאות בית ישראל. ומה שכתוב, הנצו הרימונים, יש אנשים שעדיין נמצאים בשבי, והם לא רוצים להיות רעים. והם משתדלים לקיים תורה ומצוות, רק בלבלו אותם. מה שכתוב, הנצו הרימונים, היינו אלן ודאי, נון דמליאן מצוות כרימונים. אלו ודאי הם הפושעים שבישראל, שהם מלאים מצוות כרימונים, הם לא ערב רב. מלאים מצוות כרימונים, אבל מסכנים, נסחפים. שם אתן את דודי לך, היינו אלן די, נון רחימין די לך, אלו הם אותם הצדיקים שעובדים אותך מתוך אהבה. תמני איבנה לוכלן, שם בגאולה השלמה אתן אותם לך, כי הם יהיו השושבינים של השכינה. ואמר הקדוש ברוך הוא, כי הנה הסתיו עבר, רומז על שולטנות ישאר ממנן עמין. ממשלתם של הממונים שהם שרי אומות העולם שתתבטל בביאת המשיח. וגם יותר גרוע מזה של הסתיו, יש את הגשם. הגשם חלף, הלך לו, היינו שלטנותה לערב רב. שתתבטל שליטת הערב רב. שהם קשים יותר מהגויים. לפי שהם כגשם תורד לישראל. ומגרים מדון תמיד בין ישראל לאביהם שבשמיים. תכלס. זה עתיד לכלות. עניין שמכה בפטיש, לא נשאר עוד הרבה זמן. שלטון הערב רב נגמר, זה נמצא בסך הכל בפינישים האחרונים, אלא מה? אמר רבנו הקדוש האדמור מסת מרדע לך, צריכים רחמי שמיים מרובים, שתכלה אותה מלכות של הערב רב, על ידי כוח מלמעלה, ולא על ידי אומות העולם מלמטה. כי אם היא תכלה על ידי אומות העולם, זה יהיה בדין קשה. להתפלל על הערב רב שיחזרו בתשובה, הם לא בעלי תשובה. דפריש ממינה מית. אין דרך. הערב רב הזה יחלו, זה ברור. השאלה, השלטון שלהם שיחלה, איך יחלה? אנחנו מתפללים שיחלה בידי שמיים, ולא בידי אומות העולם, רחמנא ליצלן. בלי שום צער לשום בר ישראל. הדבר שירא שמיים צריך שיעניין אותו, זה לא מעניין אותו לא ממדינה ולא מזה ולא מצבא, אני לא שם. אני לא שם. אני הייתי פה לפני שקמה המדינה, אני ואבותיי, ואנחנו נהיה פה גם אחריכם בעזרת השם. אותי מעניין ששום בר ישראל לא יגיע לשום צער, לשום נזק, בעקבות השתלטות, רחמנא ליצלן, הערב רב עלינו. ושתכלה מלכות זדון הרשעה במהרה, על זה אתה מתפלל בכל יום שלוש פעמים ביום, בלי שום צער לבר ישראל. זו התפילה שלנו. גמרא מפורשת מסרת סנהדרין דף צדיק ח'. אמר רבי חנינא, אמר רבי חמא בר חנינא, אין בן דוד בא, עד שתכלה מלכות הזלה מישראל, שנאמר בספר ישעיה, וחרת הזלזלים במזמרות, בעת ההיא יובל שי לשם צבאות. אומר רשי, עד שתכלה מלכות הזלה, שלא תהה להם שום שולטנות לישראל. אפילו שולטנות קלה ודלה. מי מעכב לנו את ביאת משיח? הערב רב הממשלה שלהם. אין לנו חלק, לא בכם, לא בממשלה, כולל הדתיים שבכם. אין לנו חלק איתכם. אין לנו חלק ונחלה עמכם. יש לנו חלק ונחלה באבינו, רענו, מלכנו. 2000 שנות גלות ציפינו לך, ממשיכים לצפות לך. אנחנו עומדים כרגע בתקופת ניסיון, וניצא בעזרת השם מנצחים כשנעמוד בו. אומר הזוהר הקדוש, תדע. העמיד לנו אותם הקדוש בחור רק לקרב לנו את הגאולה. נקרא בפנים. ואמר, דוח כדגלות עד ערב רב לישראל, כי דוחק הגלות של הערב רב, מה שדוחקים ומצערים את ישראל בגלות, גזרות אחרי גזרות, בום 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 בום. כל הזה לטובה. ממהר לנפור כאן.
זה ממהר להם את הגאולה, כאשר יענו אותו, כי נרבה וכן יפרוץ. רצה לומר, על ידי דוחק הגלות שווים בני ישראל בתשובה, מבררים את הניצוצים קדישים מבין הקליפות, גורמים למהר את הגאולה. בלי כל הדוחק הזה, איך השיעורי תורה היו כפולים? כל השיעורים היו כפולים, אין מקום לא בפנים וכמעט גם לא בחוץ. מה קרה? דוחק ערב רב. הביאו בלגן על עם ישראל, התרבו, אבל למה שנגיע למצב כזה? אבל זו המציאות, אל תחשבו שמה שעשיתם, עשיתם רע. תראה כמה אנשים חוזרים בתשובה בעקבות כל המצב הזה. לא יעזור לכם. ורפיון דיליון, אם הגויים והערב רב מרפים ידיהם לשעבד בישראל, לא מתעסקים עם הדתיים, לא מעניין אותם מהם, זה רק מוריד אותם. מעכב לון לישראל פורקנה. מעכב לישראל את הגאולה. כי יש שיעור כמה דוחק צריך לסבול בגלות, כדי לברר את הניצוצים קדישין מבין הקליפות. וגם כדי לחפר את כל עוונות ישראל שבשבילם נגזרה גזרת הגלות. סוף דבר אחרי מקרים. אשרי האדם שעמלו בתורה. אשרי האדם שבא לשיעור תורה לסדר את התדר במוח. כאן במעבדה הזאת, במקום שיש שיעור תורה, מגיע אדם לקבל מוחין. מוחין, דעת! איך אתה שורד פה? איך לחפש את הילדים שלך בפורים, איך להסתכל על אותו פנוען של זקה, איך זה, איך ההוא, איך, מה צריך לעשות ומה לא. ואם אתה מקבל צו קריאה, אם תלך על שתיים או תלך על ארבע או תשכב. איפה מקום סכנה ואיפה לא? ומה זה לקרא בכלל לקרוא תהילים? האם זה לתת גז ולעוף? אוח, אחי היקר, תתבונן מה כתוב. תראה איך פתחנו שלוש, ארבע פסוקים פה, תראה מה נהיה. ועל כולם, מי שרוצה להוכיח לעצמו שהוא בעל תשובה, הוא בעל תורה, נראה אותך, מוסר נפש ושם את הילדים שלך במקום של תורה. ואתם זכיתם כאן, בבית המדרש הזה, ברשות הרב ארז, שהשם ערך ימיו וטוב ושנותיו ונעימים. הרב איתן, בעזרת השם בערך, שם ערך ימיו ושנותיו ונעימים. בעזר השם יתברך, תראו רבותיי, יש מקום, אתה לא יכול להגיד, כי יש מקומות שאין. פה יש, פה יש על תארת הקודש, אין פה אגורה אחת מהערב רב. לא בבית מדרש, לא בכולל, לא בתלמודי תורה, אין אגורה אחת מהערב רב, אין כלום פה. למה הרב הראשי צעק השבוע ואמר ניסע לחוץ לארץ? איפה היית כל השנים האלה? הוא מפוטר כבר חצי שנה. גמרנו, יודע שהוא הולך הביתה, אז הוא התחיל לראות את האמת. גמרנו, אז הוא התחיל להגיד, התחיל לדבר קצת אמת. כל הזמן שהוא עובד מדינה, הוא לא יכל לדבר. הוא יודע שעוד מעט, למרות שסידר לעצמו תקציבים מפה ועד להודעה חדשה, אבל קצת גרדו את ה... הוא עומד ללכת הבית, אז הוא התחיל להגיד את האמת. ניסע לחוץ לארץ, ברור. כל עוד אתה עובד תחתיהם ומקבל מהם קצבה. אתה רב מטעם, אתה לא תגיד את הדברים שאמרנו. כאן במקום הזה לומדים תורה ואנוכי עבדכם הגיע לכאן. ממש במסירות נפשי. 3.5 שעות נסיעה רק הלוך לפה. את השיעור הזה הכנתי בתוך האוטו, עמדתי באיזה חניון, הבאתי סיכות, הדבקתי את הדפים פה. דקה אחת לא היה לי, בקושי הספקתי לאכול בבית גם. אבל, הכל פה במסירות, הכל פה בא, טהור, טהור, טהור! לכן אנחנו מסוגלים לשים פה דברים כאלה על השולחן. במקומות אחרים שמתוקצבים אל ידם, ויש להם עניין, לתת כסף ולתת תקציבים ולתת זה, זה כדי שתהיה בידיים שלהם, ואז לא תוכל לדבר. אנחנו כאן זכינו, בית המדרש הזה, תלמודי התורה שנמצאים כאן, והקדוש ברוך הוא יעזור, הוא פרץ את הים הבקד, מצפון הבנגבה, שבור, כל אלים, אברכים, הרבה תורה בישראל, בעזרת השם, במצווה וחובה, לעזור לביסוס המקום פה. כל אדם תדע, יותר מכל, אין צדקה אחרת שיכולה להיות רק פה. רק פה, רק פה, רק פה, זה המקום. לפתח את המקום, להשיג, מה שרק אפשר לעשות, לשמן את המקום, לעשות גינות פרדסים מסביב, אני לא יודע מה. זה עצמה שצריך להיות. זה גן עדן, זה גן עדן בעולם, מפה תצא תורה. אני מגיע לכאן מירושלים, רבותיי, 180 קילומטר בריקוד, בריקוד. אתם עוד הולכים לישון, אני יש לי לחזור. ברוך השם. אני מגיע לכאן בריקוד, אני שמח, סס אנוכי על אמרתך, הגעתי למקום שכאן שמן זית זך כתית למאור נמצא פה. אשריכם ישראל, תפילתנו, שבורא עולם יעזור ויפקחו עיניים עיוורות ברחמים. דור הניצחון נמצא כאן. איפה שלומדים תורה, יודעים מאיפה יבוא הניצחון.
יהי רצון שיבוא משיח צדקנו בקרוב ברחמים, ויתן לנו גאולת עולמים, אמן, כן, יהי רצון.